אני ממש שמח להציג את הפאנל הזה, את המושב של הייטק. אתמול הייטק היה נוכח פה בנוכחות מאוד מאוד משמעותית, בדיון על ההפיכה המשטרית ועל ההשפעות של הכלכלה. אני חושב שהיה די ברור מה המשמעויות של זה. אני חושב שהוצגו תחזיות יחסית אופטימיות למה שעלול לקרות פה, ולכן אנחנו צריכים בפירוש לא להניח שהכל יסתדר מתישהו כשהכלכלה העולמית תיסה. אני אפשר לשים את המצגת. אני רוצה להתחיל את הדיון. יש לנו פאנל מאוד מאוד מרשים של אנשים מובילים בהייטק הישראלי, שידברו היום על הבעיות דווקא שהן לא קשורות לניסיון לחבל בהייטק, אלא כשהן קשורות לבעיות אובייקטיביות שההייטק רואה בפניו, ההייטק הישראלי, בתחרות העצמית. אפשר לשים את המצגת שלי, בבקשה? ולכן אני רציתי רק להגיד שאני היום מכהן כיושב ראש משותף של מכון think tank הזה שנקרא Startup Nation Policy Institute, שהמטרה שלו היא בעצם לחזק את הסקטור החדשנות הישראלית ולהגביר את ההשפעה שלו על אזרח הממוצע הישראלי, ואנחנו לא צריכים לקחת לא את זה ולא את זה כמובן מאליו. תראו, נקודה ראשונה שאני רוצה להגיד, שמה שהיה נכון לפני נובמבר 22, שבעשור האחרון האקוסיסטם של חדשנות הישראלית רואה תחרות חזקה וגוברת לאורך זמן מהרבה מאוד מקומות בעולם שראו את הדוגמה הישראלית ורוצים גם. וחלק מהרוצים גם, הם רוצים למשוך גם את האנשים וגם את החברות הישראליות אליהם. וכשאתה, אם אתה חברה עסקית, ואתה יודע שיש לך תחרות הולכת וגוברת, הדבר הראשון שאתה צריך זה אסטרטגיית תחרות. Okay? וזה לא שונה למדינה. מדינת ישראל חייבת אסטרטגיה ארוכת טווח, כלל ממשלתית, שבונה את היכולות שלה בכלל להתחרות. עכשיו, יש גופים בתוך ממשלה שמבינים את זה, אבל ממשלה ככולה והדרג הפוליטי, ואני לא רואה שום אינדיקציה שהדרג הפוליטי בכלל מבין את הסוגיה שאנחנו יכולים להישאר בלי הייטק או מדינת אקס סטארט-אפ בטווחים מאוד מאוד קצרים של זמן. לקח לנו 40 שנה לבנות את זה, אולי אפילו יותר, יכול לקחת הרבה פחות זמן להרוס את זה. וגם רגולטורים בתוך ישראל לא רואים את התחרותיות של ההייטק בעולם כיעד שלהם. זאת אומרת, זה בכלל חסר מהגדרת תפקיד, וזה נובע גם מהיעדר הכוונה פוליטית. יש שלושה אתגרים עיקריים שאנחנו צריכים לעשות. מה שאתם רואים פה זה בעצם מרכב של כלכלה ישראלית. בציר ה-X אתם רואים את האחוזים של התעסוקה, ובציר ה-Y את הפריון. אוקיי? יש לנו בעצם שתי כלכלות כאן, ואם אנחנו רוצים לשמר את כלכלת החדשנות פה, היא צריכה גם להיות יותר תחרותית, זאת אומרת, זה צריך לעלות, התחרותיות, הפריון שלה צריך לעלות, והיא צריכה להתרחב, כי הגודל של הכלכלה הזאת הוא בעצם מבטיח את התחרותיות שלה. אבל זה לא מספיק. אנחנו לא יכולים שהקטר יגביר את כוחו, אבל הקרונות לא יכולים לרוץ באותה מהירות. אנחנו צריכים גם להעלות את הפריון של שער הכלכלה. ולכן, ואז אתה בעצם יכול להקטין את הפערים, וכבר בני ראה את התמונה הזאת, אני לא הולך לחזור עליה, אבל יש לנו הפלוס בתמונה הזאת, שיש פה הרבה מאוד הון אנושי שאפשר להשתמש בו ולהביא אותו, בעצם זה עלייה לתוך. מהי האסטרטגיה? בעצם אנחנו במכון רואים את האסטרטגיה הזאת שמורכבת משני חלקים. קודם כל זה יצירת ערך שמצריכה הון אנושי,
כמויות של הון אנושי, מצריכה את ההון יזמי והון אינטלקטואלי, ופה אנחנו נמצאים בבעיה אדירה, כי האקדמיה הישראלית לא תחרותית בעולם. ישראל לא יכולה להסתפק ב-second rate brains. אין לה יכולת הישרדות עם second hand brains, ואנחנו לצערנו מהר מאוד מפסיקים להיות תחרותים על ה-first rate brains. וזה חייבים לתקן, יש פעילות מסוימת שמנסה לתקן את זה סוף סוף, אבל אין לנו זמן לחכות עם זה. ויש לנו גם בעיה של הון פיננסי, שהוא בעצם אנחנו היינו באופוריה, ופתאום אנחנו מתעוררים שההון פיננסי יכול גם להיעלם מפה. אנחנו צריכים גם את ההון פיננסי, לא חסר פה כסף, אנחנו צריכים להמשיך להכניס את הכסף הישראלי לתוך זה. אבל יצירת ערך זה לא מספיק, אנחנו צריכים גם לתפוס את הערך של ההייטק לטובת אזרחי ישראל, שעד היום זה לא היה באמת בסדר היום של אף אחד כולל ההייטק. אנחנו צריכים יותר מקומות עבודה, ופה מדובר לא רק מקומות עבודה של מתכנתים, אלא מסביב לזה, והדבר הזה הלך וירד על פני 20 שנה. היום על כל מתכנת יש הרבה פחות אנשים עובדים בהייטק מאשר לפני 20 שנה. זה לא יכול להימשך כך. אנחנו צריכים לייצר מצב שהאזרחים ישראלים משקיעים בהייטק ורואים בפנסיות שלהם ובדרכים אחרות, ואנחנו צריכים גם לייצר בטא סייטס בממשלה לכניסת הייטק לתוך יום-יום של כל אזרח. ולזה צריך להוסיף את הסביבה העסקית שתומכת וגם את התשתיות נתונים. תשימו לב שלממשלה יש תפקיד בכולם, להייטק יש לפעמים תחושה שהם חיים בנפרד מהצד הממשלתי, אבל כמעט בכל אחד מאלה אנחנו חייבים התערבות ממשלתית. והנקודה האחרונה, שאני בטוח שירחיבו על זה, ואני בכוונה לא שמתי נתונים פה, כי אלן יהיה איש נתונים היום, אבל יש נקודה אחת שצריך לזכור. האקוסיסטם הישראלי של חדשנות הישראלית לא יכולה לרדת מתחת לאיזשהו רף, כי אז לא יהיה שום צורך בכל התשתית מסביב לזה, והיא בסופו של דבר תפרם. והפרימה הזאת יכולה להיות מאוד מהירה, ואני חושב שאנשים בפאנל ידברו על זה. אני ביקשתי מאנשים בפאנל להמעיד בכמה שהם יכולים לדבר על השפעה של הפיכה משטרית על הייטק, כי על זה דובר, לא בגלל שזה לא חשוב, אלא שיש מספיק בעיות שצריך שאנחנו נתמודד איתם גם בלי זה, גם אם זה ייעלם מחר בבוקר. אלן, your turn. פרזנטציה. תשימו בבקשה מצגת של אלן. טוב, בוקר טוב. אני בתחום ההשקעות בהייטק בישראל 29 שנים. מעולם. ואני מגיש מעולם. לא הייתי מודאג לעתיד של ההייטק הישראל כמו שאני דואג היום. היום אציג כמה נתונים לגבי הכיוון אליו הולך עולם הטכנולוגיה ומה קורה למעמדה של ישראל בעולם הזה. בווינטג' אנחנו משקיעים בחברות וקרנות ישראליות, אמריקאיות ואירופאיות. במערכת המידע שלנו אנחנו עוקבים אחר למעלה מ-3,600 קרנות הון סיכון ומעל 21,000 חברות. מעבר לכך, הקרן שלנו חשופה באופן ישיר ועקיפין למעלה מ-5,500 חברות. בעקבות זה, המסקנות שאני אציג כעת מבוססות על הנתונים האלה ועל הניסיון שלנו כמשקיעים לא רק בישראל, אלא ברוב הקרנות הון סיכון המובילות בחוץ ישראל. לכאורה, 5 השנים האחרונות היו שנים נהדרות להייטק הישראלי. קרנות הון סיכון גייסו המון כסף, כולל שיא של $4 מיליארד ב-2022. ואפילו ב-2022, לראות המצב השווקים הציבוריים, חברות טכנולוגיות ישראליות גייסו $17 מיליארד. אבל כאשר מתעמקים בתמונה נראה הרבה פחות טוב. כאשר מפרקים את הנתונים,
נתוני ההשקעות השנתיים, רואים שעיקר הגידול בהון שהושקע בחברות טכנולוגיות ישראליות היה בסביבי ההשקעות צמיחה, בעיקר בחברות שהוקמו בין השנים 2012 לבין 2017. הון הצמיחה הזה הגיע בעיקר ממשקיעים זרים מובילים שהשקיעו ישירות בחברות טכנולוגיות ישראליות. ב-2022 הירידה בישראל הייתה דומה לירידה בשוק העולמי. ברבעון הראשון, ברבעון השני השנה, השקעות הצמיחה קרסו. משקיעי הצמיחה הזרים נסוגו מפה. אבל זה לא רק הירידה בהשקעות הצמיחה. יש עוד שתי התפתחויות מדאיגות מאוד. ראשית, קצב הקמה של סטארט-אפים חדשים, לאחר שהגיע לשיא של 1,400 חברות בשנה ב-2013, ירד ל-700 חברות ב-2021, בעצם חזרה לקצב של 2009. למרות שתמיד יש עיכוב של שנה בנתוני כמה חברות חדשות, הדאטה שלנו השנה מראה שירדנו לקצב של בין 400 ו-500 חברות חדשות בשנה. בעצם, איפה שהיינו ב-2003, בשיא האינתיפאדה. שנית, אם מסתכלים על קצב הגיוס ההון של הקרנות הון סיכון הישראליות ברבעון הראשון של 2023, רואים שהייתה קריסה. אם הרבעון הראשון של 2023 מהווה אינדיקציה, זה עלולה להיות השנה הגרועה ביותר לגיוס כספים על ידי קרנות הון סיכון ישראליות מאז השנים מיד לאחר המשבר הכלכלי של 2008. אנחנו רואים באופן חד וחלק ירידה בהון החדש שאמור לממן את החברות הישראליות הגדולות של העתיד. יש אנשים שטוענים שירידה שאנחנו חווים בישראל הוא חלק ממגמה גלובלית, ואכן יש האטה גלובלית. אך הירידה של ישראל תלולה יותר מארצות הברית ואירופה. ברבעון הראשון של 2023 הייתה ירידה של 40% בארצות הברית, 50% באירופה, אך הירידה בישראל הייתה 60%. ולמה זה קורה? כדי להבין, נסתכל על מספר מגמות דרמטיות וחשובות. ראשית, ESG. ESG, או מילים אחרות, Environmental, Social and Governance, זה אוסף של סטנדרטים עבור קרנות וחברות אשר עוזר לסנן השקעות פוטנציאליות. הקריטריום הסביבה לוקח בחשבון כיצד קרנות הון סיכון או חברות טכנולוגיות שומרות על הסביבה. הקריטריון החברתי בודק כמה מגוונת בסיס העובדים של הקרן או החברה, כמה הן מגינות על זכויות העובדים ולקוחות שלהם, וכמובן מה הסביבה הפוליטית בה הן פועלות. קריטריון הממשל עוסק בהגנה של החברה וזכויות של בעלי מניות ובתקינות המערכת המשפט בה פועלת החברה. כפי ששקף זה מראה, המשקיעים הכי גדולים בעולם, כולל המשקיעים הכי גדולים בקרנות הון סיכון ישראליות וחברות טכנולוגיות ישראליות, לא יבצעו השקעה אם אין מענה מספק לקריטריונים של ESG. רק 7% אמרו שהם יבצעו השקעה למרות שהיא לא עומדת ב-ESG. שמעתי באופן אישי ממשקיעים זרים גדולים שהם מסתכלים ביתר סט על התפתחויות הפוליטיות במדינת ישראל דרך הדשה של ESG. ייתכן וזה מסביר את חלק מהירידה בגיוס של קרנות ישראליות ברבעון הראשון של 2023. אבל בעולם ה-ESG, משקיעים לא רק נמנעים מהשקעות שולחות נגד קריטריונים ESG, אלא גם מחפשים השקעות שעוזרות לסביבה ולחברה. ESG לא רק מהווה איום, אלא הוא מהווה הזדמנות השקעה ענקית. אחד התחומים ההשקעה המעניינות ביותר היום זה תחום האקלים. אוכלוסייה עולמית שהולכת וגדלה לצד מעמד ביניים הולך וגדל, גורמים לכך שיש עלייה בביקוש למזון ומים בזמן שהתחממות הגלובלית ושינוי מזג אוויר פוגעים בגידולים החקלאים ומקורות מים מסורתיים. שינויים אלה, לצד המעבר לחקלאות תעשייתית, יוצר ביקוש לטכנולוגיה מזון וחקלאות, פוד-טק ואג-טק, שאין שני לא בהיסטוריה. מעבר לכך, צרכנים הרבה יותר מודעים לשיקולים סביבתיים שהם בוחרים
מה לקנות. וצרכנים ותגידים כאחד מתרחקים במהירות מדלקים מובנים. כל רכב של General Motors אמור להיות חשמלי על 2035. גם זה הזדמנות ענקית לסטארט-אפים. הרבה טכנולוגיה תיפתח כדי להפוך את החזון הזה למציאות. הזדמנות ענקית נוספת היא בתחום הבריאות. ככל ששירותי הבריאות משתפרים, אוכלוסייה עולמית מזדקנת. חדשנות בתרופות גורמת לכך שרוב סוגי הסרטן יהפכו למחלות קרוניות, בעוד 20 שנה מהיום. אנשים לא רק יחיו ליותר זמן, אלא יהיו חולים ליותר זמן. אף מדינה, כולל ישראל, לא תוכל לבנות בתי חולים מהר מספיק עבור אוכלוסייה מזדקנת שתלך ותגדל. האפשרות היחידה היא טיפול מרחוק, טיפול באנשים בעודם בבית. אנחנו רק בתחילתה של הזדמנות טכנולוגיה מטורפת בתחום של שירותי בריאות מרחוק. כל זה מעלה את השאלה, האם החברות ישראליות נוצרות וממונות בתחומים העצומים האלה? שני תחומים ההשקעה הגדולים ביותר בישראל הם סייבר ותוכנה למען יישומים עסקיים. למה זה בעיה? הרי סייבר טרוריסטים לא הולכים להיעלם. אבל סקר מגרטנר, חברת אנליזה המובילה בתחום, מצא כי 75% מארגונים מחפשים קונסולידציה בתחום אבטחת המידע, לעומת 29% ב-2020. עוד סקר מראה כי מתוך סך התוכנות שקנו חברות לייעל תהליכים, פחות מחצי נמצאים בשימוש על ידי העובדים שלהם. בתי עסק הולכים לרכוש פחות תוכנות ומפחות חברות. יהיו פחות סטארט-אפים שיצליחו בתחום האלה. למרות מגמה הקונסולידציה בסייבר-טק, אנחנו משקיעים יותר בסייבר מבתחומי האקלים, הבריאות והחינוך יחד. בארצות הברית משקיעים פי 10 יותר בשלושה תחומים אלה מאשר בסייבר. האם זה אומר שאנחנו צריכים להפסיק להשקיע בחברות סייבר ותוכנה עסקים? כמובן שלא. אבל השקפים האלה מראים שאנחנו יותר מדי ממומקים בסייבר ומפססים תחומים שעלולים להיות ענקים בעתיד. אנחנו שמים את כל הביצים שלנו בסל מאוד מצומצם. אז למה אנחנו לא מובילים בעולמים בסטארט-אפים בתחומים האלה? למה עם הספר לא מייצר את חברות המובילות בתחום החינוך? מבני שחברות סייבר יוצאות מיחידות צבאיות טכנולוגיות. שם יש תקציבי עתק. סטארט-אפים של אקלים, בריאות וחינוך באים ממחקר אזרחי, בעיקר מאוניברסיטות ובתי חולים. בדירוג האוניברסיטות הטובות בעולם של US News and World Report, שיצא לפני חודש, לא הייתה אוניברסיטה ישראלית אחד ברשימת 100 האוניברסיטות המובילות בעולם. ממוצע, הדירוג של שלושת האוניברסיטות הישראליות המובילות ירד מ-134 ל-183 בשמונה שנים האחרונות. למה? אחת הסיבות העיקריות, מעבר למשכורות הנמוכות לפרופסורים, זה התקציב המחקר העלוב שלהם. למדינות אחרות כמו אוסטרליה וקנדה, בהם יש רק אוניברסיטות ציבוריות, בלי אינדאומנטס גדולים, יש מספר מכובד ביותר ברשימה של המאה המובילות, כולל אוניברסיטת טורונטו בה אני למדתי. זה מה שקורה כשממשלות מייחסות למחקר אוניברסיטאי כעדיפות לאומית, במקום בתחומים פחות מועילים. אפשר לראות זאת בשקף הזה, השקעות במחקר באוניברסיטות שלנו לא רק קטנות יחסית, הן לא צומחות. אז לא מפתיע שאנחנו מאבדים את האנשים המשכילים ביותר, מספר הולך וגובר של דוקטורנטים ישראלים עוברים לחול, כי שם נמצאים התקציבים, והחדשות רעות לא נגמרות פה. יש פיל בחדר, והוא נקרא בינה מלאכותית, AI. בינה מלאכותית לא רק תשנה מהותית את עולם הטכנולוגיה, היא תשנה לחלוטין את חיינו, ויותר מהכל, היא תשנה את שוק העבודה. גולדמן סאקס מעריכה ש-300 מיליון משרות בארצות הברית ואירופה ייעלמו בגלל אוטומציה, ושני שליש מסך המשרות יהיו חשופים. הסתכלנו על התארים הכי פופולריים בישראל, ואנו משערים כי בין 25 לבין 35 מסך הסטודנטים בארץ עוברים הכשרה לתפקידים שאולי לא יהיו קיימים ב-15 שנה אחרי שיסיימו את התארים.
אם ה-AI הולך לחסל את המשרות של אלו עם תארים, מה אתם חושבים שהאוטומציה תעשה למשרות של אנשים שלא לומדים אנגלית, מתמטיקה ומדעים? מה יקרה לכלכלה שלנו אם שתי אוכלוסיות המצומחות בקצב הכי מהיר בישראל, חרדים וערבים ישראלים, לא יקבלו את הכישורים הנדרשים להצליח בעבודות החדשות שיווצרו בעקבות AI? ואם לא נמצא דרך ליצור שוויון הזדמנויות לנשים בהייטק, כולל מאוכלוסיות החרדית וערבית, מצבנו יהיה עוד יותר גרוע. ובנימה אישית בתור אדם דתי, שיפסיקו לספר את הפיקציה של לימוד אנגלית ולימודים כלליים אחרים מנוגדות להלכה. הרמב״ם היה מומחה וכתב רבות על פילוסופיות יוונית ואיסלאמיות. הרמח"ל דיבר 11 שפות וכתב שירה בלטינית. מאז ימי ההפכה התעשייתית, כל התקדמות טכנולוגית משמעותית גרמה להתחלה לירידה גדולה במשרות מסוימות, ואז יצרה גל של משרות חדשות שמנצלות את הטכנולוגיה. בינה מלאכותית היא לא רק עוד שינוי טכנולוגית, היא מהפכה. אם לא נתכונן לזה, ומה שלומדים, איך שלומדים, המשרות שניצור, אנחנו נפגוש בצונמי ולא נצא ממנו. לכן, גברתי ורבותיי, ישראל נמצאת בצומת דרכים, לא רק מבחינה פוליטית וחברתית, אלא מבחינה כלכלית. אם אנחנו רוצים לוודא שתעשיית ההייטק תשיך להיות מנוע צמיחה של הכלכלה הישראלית, אנחנו חייבים לגרום לשינוי רדיקלי ומהר. השינוי דורש ממשלה, אקדמיה וקהילה עסקית שיעבדו יחד בצורה שלא קרה עד היום. זה ידרוש יצירתיות, חדשנות ושינויים מהותיים במערכת החינוך ובתקציב המדינה ותעשיות שאנו מקדמים ותפקידים שאנחנו מייצרים. על מנת לוודא שאת כלכלה שלנו תשאר בת קיימה, הנהגה המדינה הזאת תצטרך להנהיג, להפסיד להתעסק בשטויות ומהפכות מזיקות ומיותרות ולהתמקד סוף סוף בסוגיות אמיתיות. תודה רבה. אני חושב שצריך לשים את מה שאתה כתבת בשקף האחרון, צריך להפסיק לשחק משחקים של אתמול וצריך לחשוב על מחר כמוטו של הכנס הזה ובכלל של עבודת ממשלה. הדוברת הבאה היא רים יוניס, שהיא בעצם נמצאת פה בתפקיד שהיא באישה אחד שלושה תפקידים. אחד, היא אישה בהייטק, שזה כבר משהו, בית, היא יזמית בהייטק, והיא גם באה מחברה ערבית. אז משלושת הנקודות מבט, רים, בבקשה. תודה יוז'ין. אז בוקר טוב לכולם. שמי רים יונס, ואני נצרתית, ערבייה, פלסטינית, אזרחית ישראל. ביחד עם עימד בעלי, הקמנו חברת אלפא אומגה לפיתוח וייצור ציוד רפואי לטיפול בחולים עם בעיות עצביות כמו פרקינסון ודיסטוניה. כשאני באה לדבר כאן היום, אני נושאת את כל הזהויות האלה גם יחד. הן שלובות זו בזו, ללא הפרדה, ומתוכן אציג את הפרספקטיבה שלי על ההייטק בחברה הערבית. ההייטק בחברה הערבית מושפע מאוד מהמגמות הכלליות של ההייטק הישראלי והעולמי, ולכן גם הוא בסכנה כיום. אבל כמובן יש לו מאפיינים ספציפיים שקשורים למצבה החברתי, הכלכלי והפוליטי של החברה הערבית. אני אתייחס לכמה מהנקודות האלה. הנקודה הראשונה היא ההון האנושי האקדמי והמנוסה. במסגרת תוכנית החומש של ממשלת ישראל הושקעו משאבים לא מבוטלים בעידוד החברה הערבית להשתלב באקדמיה. פעולה שכללה הכוונה מקצועית למקצועות טכנולוגיים, ואכן ראינו עלייה משמעותית במספר האקדמאים, וכתוצאה מכך עלייה משמעותית במספר המועסקים בהייטק. חשוב, הדגישו פה כאילו עלייה במספר ולא באחוזים. כלומר, בהשקעה לא גדולה במיוחד, הממשלה יצרה ציבור משלם מיסים שתורם לכלכלה. למדיניות חיובית יש כוח להשפיע על המציאות באופן משמעותי.
לצערי, המציאות הפוליטית הנוכחית והצעות החוק שמבקשות לפגוע באופן ישיר בסטודנטים הערבים, באמצעות פגיעה בחופש הביטוי שלהם, או סימונם כמסוכנים, צפויות להביא להפחתה משמעותית של מספר הסטודנטים הערבים, או ליציאה של סטודנטים האלה ללמוד בחול. המציאות הזו מאוד מסוכנת ועלולה להוביל לפגיעה משמעותית בהון האנושי וגם במרקם החברתי. יש את העניין של הנגישות למשאבים והשקעות. בחברה הערבית יש קושי בנגישות למשאבים. החל מהמצב הכלכלי המשפחתי הנחות ועד היכולת להשיג הלוואות בבנק. אזורי תעשייה. הזנחת הרשויות המקומיות הערביות ובעיקר החלוקה הטריטוריאלית שאינה מאפשרת הכללת אזורי תעשייה ומסחר מניבי ארנונה. לא מושכות אליהן חברות הייטק, וזאת מבלי להתייחס למצב האגום של התחבורה הציבורית אל היישובים הערבים ובתוכם. אבל הכי חשוב מהכל, האלימות והפשיעה. לפני יומיים הגענו להרוג ה-83 מהתחלת השנה. זה הנושא שהכי מעסיק כרגע את החברה הערבית. תעשייה לא צומחת בחלל ריק. הניסיון לנתק את ההייטק הערבי ממציאות החיים שלנו הוא בלתי אפשרי. יש פחד ממשי ברחובות, משפחות הפשע מרימות ראש, והתחושה היא של חוסר ביטחון מתמיד. מציאות חיים כזו מקשה מאוד להשקיע בצמיחה ובפיתוח חברתי. קרוב ל-40% מהצעירים שלנו הם חסרי מעש. וכשזה המצב, הם מוצאים פתרונות במרחבי הפשע. בעיית הפשיעה היא לא רק בעיה של הציבור הערבי, אלא של החברה הישראלית כולה. לכן צריך להפסיק לקרוא לזה בעיית הפשיעה בחברה הערבית, ולהתחיל להתייחס אליה כאל משבר לאומי ראשון בסדר העדיפויות. המאבק נגד הרפורמה המשפטית הוא מאבק מרשים וחשוב, אבל חשוב עוד יותר שהמאבק הזה ישלב בתוכו גם את המאבק באלימות ובפשיעה. החברה הערבית מדממת. אנחנו עסוקים במאבק על החיים עצמם. סבתא שלי נהגה להגיד, כשטיפש זורק אבן לבאר, 100 חכמים לא יצליחו להוציא אותה. היא תמיד הבהירה לנו שהמהירות שבה מקלקלים הרבה יותר גדולה מהזמן הדרוש לתיקון. החברה הערבית קריטית לפיתוח כלכלת ההייטק במקום הזה, ולכן יש חשיבות עליונה שנמנע את המציאות אליה אנחנו הולכים, את המציאות של זריקת האבן. יש לנו עדיין זמן ואפשרות להתעורר ולשנות, אבל זה מחייב את מקבלי ההחלטות לפעול מיד למען זכותה של החברה שלנו לשוויון, לחופש ולהגדרה עצמית גם. פגיעה בזכויות אלה תהווה פגיעה בכלכלה הערבית ולכן פגיעה בכלכלתה של החברה כולה. אני רציתי להדגים את כל הדברים האלה שאמרתי דרך הסיפור של חברת אלפא אומגה שהקמנו. החברה הוקמה בבוטסטראפינג לפני 30 שנה, אז אנחנו באותו גיל עם הכנס. גדילה אורגנית בלי שום כסף חיצוני, חוץ מהכסף של רשות החדשנות. חברה שמייצאת 90% מהמוצרים שלה לחול ומעסיקה אנשים מהקהילה, מדוקטורנטים ומאסטרנטים, עד צעירות וצעירים בוגרי תיכון. במשך השנים העסקנו מעל ל-500 עובדים. העובדים האלה עברו לחברות מדיקל אחרות. חלקם גם הקימו חברות משלהם ומעסיקים עובדים מהקהילה. והסיפור הזה הוא על חברה אחת ויחידה. בואו נתאר לעצמנו מה היה קורה אם במקום אלפא אומגה אחת היו 10 חברות. האם זה היה פוגע במדינה או מחזק אותה? האם היה משפיע על מצב האלימות, העוני, התסכול, הרתימה לקהילה והרגשת השייכות? כולנו יודעים לענות על השאלות האלה. רק צריך להסתכל על עצמנו במראה, ובכל פעם שאנחנו הנמצאים פה, מקבלי ההחלטה, לשאול את עצמנו שאלה קטנה, האם ההחלטה שלי משרתת את כלל אזרחי ישראל או רק חלק מהם? האם אנחנו לוקחים את כל אוכלוסיית ישראל קדימה, ומי נשאר מאחור ולמה? ההחלטה להצמיח את כלל חלקי האוכלוסייה היא מנוע הצמיחה הגדול ביותר של ההייטק הישראלי. זה מוכח במספרים שדיברו עליהם עכשיו וגם במציאות.
עכשיו כל מה שנותר זה לקבל את ההחלטות הנכונות. תודה רבה לכם. אני חושב שיש, רים, תודה רבה, זה, זאת אמירה שהיא אומרת, רבותיי, בואו נתחיל לחשוב על מחר. כי אם אנחנו לא נתחיל לחשוב על מחר, אנחנו נשאר בעבר וכל השאר יעברו אותנו ואנחנו לא נוכל להתחרות. והשילוב של האוכלוסיות, במיוחד חברה ערבית, אבל לא פחות נשים, שהם עדיין המיעוט הכי גדול, זאת אומרת, הוא הרוב בעצם, אבל בהייטק הוא המיעוט הכי גדול שלא מנוצל. יש אגדות בחיים, ויש לנו היום את הכבוד שיש לנו אגדת הייטק מהלכת, דוקטור יוסי ורדי, שמעבר לזה שהוא אחד מהיזמים הכי מוקדמים וגם תורמים בצד הממשלתי לזה, הוא גם פועל הרבה שנים לחיבור של אוכלוסיות רבות לנושא. יוסי, בבקשה. טוב, איך אומרים היום? שומעים אותי? טוב, קודם כל תודה רבה על ההקדמה הזאת. תקרב את המיקרופון בבקשה אליך קצת. הוא לא רוצה להתקרב. תודה רבה על הפתיחה המפרגנת הזאת. אם הייתי יודע שזה מה שתגיד, הייתי מביא את ההורים שלי, למרות שהם מתו כבר לפני 20 שנה. בשנת 2021, מספר שפחות ידוע, סליחה, לפני זה אני רוצה להגיד שני דברים. ראשית כל אני רוצה להצדיע לאלן על העבודה המדהימה שהוא עשה, עושה, ואני מקווה שימשיך לעשות, לעקוב מספרית אחרי מה שקורה. אל תיקחו את זה for granted. זה מדהים. אלן, יש לו גם תכונות אחרות טובות מאוד, במיוחד בעניין הזה של אינטגרציה בין חברות, אבל זה בלוויה שלו. אם הוא יזמין אותי, אני אגיד. דבר שני, אני רוצה שוב להזכיר את אלי הורוויץ, שבאמת היה מנהיג דגול, שעל שמו נקרא הכנס, ובאופן נכון, הכנס הזה התחיל לפני 30 שנה בתור מסגרת שבה הממשלה, בעיקר משרד האוצר, יאזינו לקולם של המעסיקים ושל העובדים. וזה היה מין טריאלוג, איך אומרים? יש דיאלוג, טריאלוג, אם אפשר לעשות טריאלוג בארץ, כי בארץ כל אחד מדבר אל עצמו. ואלי שיחק שם תפקיד מרכזי, וגם בייגה שוחט, הזכור לטוב, גם כן שיחק תפקיד מרכזי. אני רוצה להודות בשם כולנו, גם ליוחנן וגם לקרנית וגם לפרופסור יוג'ין קנדל, על הכנס המאוד מוצלח כל שנה ומוצלח במשך השנה הזאת. כבר הלכו לי שתי דקות. בשנת 2021, סך הכל ההנפקות, הרכישות והמיזוגים של ההייטק הישראלי היה המספר הבלתי נתפס של 84 מיליארד דולר. התעשייה הקטנה הזאת יצרה value של בסך 84 מיליארד דולר. בשביל לקבל פרופורציות, כל הסיוע האמריקאי במשך 75 שנות קיום מדינת ישראל היה בערך 150 מיליארד דולר. זאת אומרת, בשנה אחת, ההייטק סגר את הסיפור של חצי מהדבר הזה. צריך, בשביל להיות אמיתיים, צריך לתת דיסקאונט, כי בינתיים הערך של החברות האלה ירד, אז זה לא שנה אחת, זה שלוש שנים. בשלוש שנים ההייטק ייצר מה שלקח לנו לקבל בסיוע אמריקאי את כל הזמן הזה. זה מראה עד כמה המדינה נהנית מהתרומה של ההייטק לכלכלה. ההייטק מספק את הדלק לנסיעת החברה הישראלית, לפיתוח, לביטחון וכן הלאה וכן הלאה. ההייטק הוא לא חי לבד, לא חי בתור רפסודה לבדה, הוא לא יכול לעבוד להיות מחובר לכל המשק, וצריך לזכור שהכל מחובר באופן אחד. אנחנו היום עומדים בפרשת דרכים. הנושא של השיחה הקצרה הזאת זה מה עתיד ההייטק. ועתיד ההייטק הוא יכול להיות או מזהיר או אסון. והדבר, יוג'ין, אתה ביקשת שלא נדבר על ההפיכה המשפטית. אני לא מדבר על ההפיכה המשפטית, אני מדבר על החברה הישראלית. יש שבר בחברה הישראלית שכמותו
לא היה. לא היה. אני, מילה אחת של היסטוריה, אני התחלתי להתעסק בלנסות לשכנע אנשים לבוא ולפתוח עסקים בארץ לפני 49 שנה, שממשלת ישראל שלחה אותי לנהל את רשות ההשקעות בצפון אמריקה, ומאז 49 שנה אני עוסק בעניין הזה יום-יום. והיה לי באמת את הכיף לראות את זה הולך וגדל ומתפתח, ותעשייה קטנטנה הופכת לברבור מרהיב. אבל מצב כמו שאנחנו נמצאים בו היום הוא פשוט סכנה, הוא מצב סכנתי. אני גם מבקש מכל האנשים שטוענים שהשיח הוא שיח פוליטי, לא פוליטי ולא בטיח. זה היה נכון, ההתפתחות של ההייטק הייתה נכונה גם בימי המפלגות השמאליות וגם בימי מפלגות הימניות. הקסם הישראלי שבזכותו אנחנו קיימים זה שלמרות שהתחלנו פה משום דבר, לא היו אוצרות טבע, לא היה משאבים, לא היה כלום, היה פה מדבר, קבוצת האנשים שהתכנסה לכאן בכוח, אני לא יודע מה, בכוח הטירוף, הצליחה פעם אחרי פעם אחרי פעם לקחת אתגר לאומי ולפצח אותו. בשנות ה-20 וה-30 וה-40 זה היה המים, לא היה פה מים, הקימו מפעלי מים, שהיום מדינת ישראל מובילה בזה. אחרי המים היה צריך לייצר מזון, הקימו את החקלאות. היה מלחמת השחרור, היה צריך לגייס נשק, זה סיפורים שלמים, איך קבוצת אנשים שהייתה פה הצליחה להעביר את זה. אחר כך היה בעיית קליטת העלייה, שנעשתה עם הרבה שגיאות, אבל גם כן הצליחו לקלוט 600 אלף איש, הצליחו לקלוט 750 אלף איש במשך כ3 שנים. למצוא להם פתרונות דיור, לא טובים, גרועים, אבל פתרונות דיור זמניים. אחרי זה הקמת התעשייה, ובסוף הקמת ההייטק, וכמובן כל הנושא הביטחוני ופיתוח של כלי נשק וכן הלאה, מה שהיה צריך לעשות להתגוננות. כל הדבר הזה קרה בזכות דבר אחד, שכל האנשים כאן היו מגויסים, רבו אחד עם השני, אבל היו מגויסים ועבדו כולם רתומים למטרה. אני יודע שזה נשמע קצת ארכאי וקצת סיפורי היסטוריה, אבל זה היה הנס. הנס היה שאנחנו עבדנו תמיד, הממשלה, התעשייה, העובדים, היה להם ויכוחים, היה להם מריבות, בסוף היו מסכימים איך לדחוף את הדברים קדימה. אנחנו היום עומדים בפני שבר, אנחנו עומדים בפני שבר היום ונורא. לא יהיה הייטק, והייטק זה לא חזות הכל, אבל לא יהיה מטבע זר. אם לא יהיה מטבע זר, לא יהיה כסף לגרעינים, לא יהיה כסף לנשק, לא יהיה כסף לדלק. תסתכלו בדבר הזה, אני קורא לאנשים, תסתכלו נכוחה אל המראה, תעזבו את המריבות ואת המוגלות ואת כל השיח הרעיל, הרעיל שמתרחש כאן וקורע כל חלקה טובה בחברה הישראלית. אם נדע לצאת מהוויכוח הזה בצורה הגיונית, לפי דעתי יש לנו עתיד מזהיר. מה שקורה ב-AI, הדרישות בסייבר, מה שהזכיר אלן, ועוד הרבה דברים אחרים יוצרים הזדמנויות לכוח הישראלי, יוצרים הזדמנויות נהדרות, שאפשר יהיה גם לקחת אותם ולטפל בעזרתם, גם בחרדים, גם בערבים, גם צריך לזכור גם את השכבות הסוציו-אקונומיות הנמוכות. אם אנחנו נמשיך לריב, לא משנה, יהיה רפורמה משפטית, לא תהיה, ברגע שישנו הריב, ברגע שיש את האי-וודאות, המשקיעים עומדים ותמהים ועובדי עצות, מה לעשות? אני רואה כל שבוע יש, מגיעים אליי אנשים, שרים, ראשי מדינות, חברות בינלאומיות, סטודנטים, רוצים להבין את הקסם הישראלי. חבר'ה, הקסם הישראלי הזה הולך ומתפוגג נגד העיניים. אנחנו צריכים כולנו ביחד להתעשת, השמאל, הימין וכן הלאה. אני לא מנתח פוליטי גדול, אתם יודעים שבני עולה בסקרים, לפי דעתי הוא עולה בסקרים לא בגלל מרכז, לא בגלל שמאל, אלא בגלל שהוא נתפס כמרפא אפשרית לתחלואי החברה הישראלית, והדבר הזה הוא המפתח גם להייטק וגם לדברים האחרים. זהו, זה מה שיש לי להגיד, יש לי יותר להגיד אבל אין לי זמן. יוסי, תודה רבה לך. עכשיו יש לנו בעצם רצף של 4 אנשים המשקיעים הבולטים בישראל בתחום הייטק.
ואנחנו נתחיל מהמשקיעים המוקדמים למשקיעים יותר מאוחרים ומשקיעים ב-late stage. אז הראשון אני רוצה לבקש מטל ברנוח, שותף ומנהל קרן דיסרפטיב, להגיד כמה מילים על איך הוא רואה את היצירה של חברות הצעירות. תודה רבה, בוקר טוב, תודה ליוחנן, ליוג'ין, לאלן, משפחת הורוויץ, לפרופסורים המכובדים פה, שהרימו את הכנס הנפלא הזה. אני אדבר טיפה על מה קורה בהשקעות בחברות סטארט-אפ בשלבים הראשונים שלהם. בסוף זה פאנל, כן? אם אתם מסתכלים על זה בוטום אפ, אם אין השקעות בסיד ובראונד איי, לא יהיו חברות אחר כך בשלבים יותר מתקדמים, זה פשוט יתייבש ולא יקרה. עכשיו, כלכלה ותעשיית ההייטק צריכות אמון, יציבות וודאות. אנחנו היום סובלים גם מהמשבר העולמי, שהוא משבר כללי, שהוא בהחלט משפיע על כל מה שקורה פה, אבל אי אפשר להתעלם מכך שהמהפכה המשטרית גורמת נזק אולי בלתי הפיך לתעשיית ההייטק בשלבים המוקדמים. מה בעצם קרה בתעשיית ההייטק ב-20 שנה האחרונות? הקסם שיוסי ורדי מדבר עליו. לפני 20 שנה, שאני הייתי יזם, לא היה כמעט כסף זר פה בישראל. החברה הראשונה שאני הקמתי ב-93, היו בערך 3 קרנות בישראל. מופת, JVP, פולאריס, אולי עוד איזה קרן. זה מה שהיה. כן, זה מה שהיה פה. לא היו קרנות, לא היה כסף זר. אז אנחנו היזמים הקמנו חברות, אחרי 2, 3, 4, 5, אמרו לנו המשקיעים, יאללה, 50, 60, 70 מיליון דולר, תמכרו, אין אופציה אחרת. מה שקרה זה שתוך כדי השנים נבנה אמון עצום של משקיעים זרים במדינת ישראל, 90% מהמיליארדים שמושקעים במדינת ישראל כל שנה זה כסף של משקיעים זרים. והאמון הזה נבנה תוך כדי השנים, ומה שהצטרף לזה זה שהיזמים, לא כמוני, אלא דור אחריי, הייתה להם את האפשרות להתחיל לקבל השקעות הרבה יותר מסיביות, וככה צמחו פה קרנות שהן קרנות בשלבים יותר מאוחרים של צמיחה. זה בעצם יצר שבפאנל עלינו מההשקעות early stage לשלבים יותר מאוחרים של A round, B round, C round וכולי, עד למצב של הנפקות ומיזוגים ורכישות במספרים הרבה הרבה יותר גבוהים. הנס הזה שקרה פה, שהוא באמת מדהים, יצר פה את האקוסיסטם. אנחנו עכשיו, בפעם הראשונה, ב-30 שנה האחרונות שאני מעורב בהייטק הישראלי, חוששים מאוד שיהיה פה חורבן. אני לא מגזים, חורבן. כי אם אנחנו נלך עכשיו 20 שנה אחורה, כמו שאלן אמר, על 2003, ואם אנשים חושבים שברגע שדברים השתנו, או השוק העולמי השתפר, ואצלנו לא השתנו דברים, בלחיצת כפתור המשקיעים הזרים יחזרו לפה, אתם יכולים לשכוח מזה. זה פשוט לא יקרה. המשקיעים הזרים כרגע מדירים את רגליהם, כי הם לא רואים את היציבות ואת הוודאות. כשאני מסתכל על היזמים הישראלים עכשיו, כשבאים אלינו ואומרים לי, תקשיב, אנחנו לא חושבים שאנחנו צריכים להקים את החברה שלנו בישראל. זה כואב לי, זה משפיע, זה פשוט קטסטרופה. כשהם אומרים לי, אנחנו הולכים להקים את החברה במקום אחר, לא בישראל, ואנחנו גם הולכים לעבור למקום אחר, לא לחיות בישראל, זה נורא והיום. אבל חבר'ה, זאת המגמה וצריך להבין את זה. ואם אנחנו לא נשאיר את היזמים הישראלים בארץ, ולא נגדל פה דור חדש של יזמים, שהם יקימו את חברות הסיד הבאות, את חברות ה-early stage הבאות, לא תהיה תעשייה בישראל בעוד 3-4 שנים. קרנות הצמיחה לא יהיה להם חברות שהם יוכלו להשקיע בהם, ובזה בערך תעשיית ההייטק תחזור את ה-20 שנה אחורה שאני מדבר.
ואנחנו מדברים על למעלה מ-50% מהייצוא הישראלי, ואנחנו מדברים למעלה מהשליש מהמיסים בישראל, בין אם ישירים ובין אם עקיפים. ויש כל כך הרבה דברים שההייטק הישראלי, הקטר הישראלי, נותן פה תמיכה לכלכלה ולמשק הישראלי, שבלי זה, זה בחייה לדורות. עכשיו שמסתכלים על הקרנות, שכרגע מסתכלות על הסיטואציה, ובואו נדבר על הקרנות הישראליות. לי יש קרן ישראלית, לגיגי יש קרן, למייקל, לאנשים אחרים פה, לאלן. אנחנו יושבים על הידיים. אתם יודעים מה זה לשבת על הידיים? סוגרים את התריסים, סוגרים את האור, ואומרים בואו תדברו איתנו כשהמצב ישתפר. למה אנחנו עושים את זה? כי אנחנו מפחדים שאנחנו עכשיו ניכנס להרפתקאות, להשקעות, שאחר כך לא יהיה להם המשך, כי לא יהיה משקיעים שיתמכו בזה הלאה, וזה סיכון מאוד גדול. ואנחנו שומרים את הכסף שיש לנו כרגע בקרן, לחברות פורטפוליו שלנו, להשקעות ההמשך בחברות הפורטפוליו. ואנחנו חוששים שאם ייגמר לנו הכסף בקרן הזאת, הקרן הבאה מוטלת בספק אם נוכל בכלל לגייס אותה. חברים, צריך להבין שזה מה שקורה כרגע. ושלא יספרו לנו שזאת תבהלה ויוצרים תבהלות וכולי. אנחנו, אמרתי את זה ללא מעט אנשים, גם בממשלה וגם בכנסת, אנחנו השגרירים הכי טובים של מדינת ישראל כשאנחנו בחוץ. בסדר? אבל כשאנחנו פה, האמת היא אופציה. וכדאי שאנשים ידעו את זה, יבינו את זה, כי אחרת, אם לא נתעשת מהר, אנחנו הולכים למקום מאוד מאוד מסוכן למדינת ישראל. את זה אני לא רוצה לראות. תודה רבה. אמת היא גם אופציה. גיגי לוי וייס הוא שותף ומנהל של קרן NFX, ויש לו ראייה מאוד מאוד רחבה על כל ההייטק הישראלי, ממש למטה, לא רק על אלה שכבר קמו ומחפשים השקעות, אלא גם אלה שחושבים על זה. גיגי, בבקשה. אז שלום לכולם. לדבר אחרי אלן, יוסי, רים וטל זה קשה, אז אני אנסה להוריד את הרמה קצת בשביל אלה שמדברים אחריי. כשאני חושב על ההייטק היום, אז עולה לי המשפט מהפתיחה של שתי ערים של דיקנס, it was the best of times, it was the worst of times. ואני חושב שאנחנו היום במין מצב מוזר כזה, שמצד אחד אנחנו יכולים ללכת ל-best of times, ומצד שני, אם נמשיך בכיוון שאנחנו עכשיו, אנחנו הולכים ללכת ל-worst of times. וה-best of times זה בגלל שבסוף המותג הזה שנקרא הייטק הישראלי הוא במקום מדהים, אני מסתובב בכל העולם, הקרן שלי היא גם סיליקון ולי וגם ישראל, אני רואה איך עדיין מסתכלים על הייטק הישראלי, אני רואה איך רואים את החברות הישראליות, אני רואה את הכוח של התעשייה שנוצרה פה, אני חושב שיש שתי מהפכות חדשות שנולדו בשנים האחרונות, וחלקן ממש לאחרונה, שזה מהפכת ה-AI מצד אחד, ומהפכת הסינתטיק ביולוגי מצד שני, לא נדבר על זה לעומק עכשיו, בשתיהם זה שני המהפכות שחיכינו בתעשיית ההייטק העולמי, בשביל לייצר את מנועי הצמיחה החדשים, שיגדלו את החברות הענקיות הבאות, וישראל במקום מצוין לנצל את שתיהן, אם הכל היה טוב, ואני סופר אופטימי, אני חושב שלפני זה היו כמה שנים שבהם היה קשה לחשוב על במה להשקיע, ועכשיו פתאום חזרה נפתח עולם חדש ומטורף, לצד תחומים נוספים כמו קוונטום וכולי. אני חושב שאנחנו הצלחנו קצת להכניס מגזרים חדשים, רים, יש פה אנשי קמאטק של חרדים, הרבה עבודה של הרבה אנשים טובים שהכניסו הרבה מאוד התחלות לתוך התעשייה, ובאופן כללי אני חושב שאם הכל היה בסדר, למרות המשבר העולמי, היה יכול להיות פה the best of all times. אני חושב שאנחנו כרגע בדרך ל-worst of all times. ואני לא רוצה לחזור על הנתונים והדברים שאנשים אמרו, אבל יש לי פרספקטיבה, כי אני רואה מה קורה בישראל, אל מול מה שקורה בסיליקון ולי, הקרן, כמו שאמרתי, גם וגם. התחרות בעולם הולכת וגדלה. אם נחזור אחורה ל-2003, אנחנו לא באותו מקום שבו שער העולם לא זז. שער העולם זז, שער העולם משקיע, שער העולם מטפח R&D, שער העולם מטפח חינוך, ואם אנחנו נחזור אחורה, אף אחד לא יחכה לנו. זה הדבר הראשון. המחסור בכוח אדם בארץ, שנובע בין השאר מאי הכנסת אוכלוסיות נוספות להייטק הישראלי, הולך וגובר. גם היום, אחרי פיתורים, אחרי הכל, עדיין יש מחסור בטלנט, עדיין יש מחסור באנשים חזקים בישראל, עדיין האוניברסיטאות לא מייצרות מספיק חדשים.
העלויות בארץ גבוהות, כמו שאנחנו יודעים, נובע בין השאר מיוקר המחיה ומהצורך לשלם לאנשים משכורות שיאפשרו להם לחיות פה כמו שצריך. החינוך בארץ, מבתי הספר וכלה באוניברסיטאות, בהידרדרות הולכת ומתקדמת, אנחנו רואים את זה. נכון שהצבא עוזר לחפות על חלק מזה בלימוד on the job training של אנשים, אבל זה לא מספיק. ואנחנו רואים, אלן דיבר על ההידרדרות, ההידרדרות הזאת, אנחנו מרגישים אותה בתעשייה בצורה משמעותית. נכון, הטופ שלנו הוא בטופ של העולם. בסדר? המעט שלנו שיש בטופ הם באמת הכי טובים שיש. אבל זה לא מספיק, וזה רק הולך ומידרדר. יש פה בעיות רגולטוריות בין אי-וודאות מיסויית, אי-וודאות רגולטורית, בעיות ביבור רכיבים לרובוטיקה, מיליון דברים שהממשלה צריכה ויכולה לטפל בהם, ושבכל שאר העולם נפטרות, ואצלנו רק הולכות ומסתבכות. ומעבר לזה כמובן, המשבר העולמי שפוגע גם בנו, ויותר מזה, המהפכה המשטרית שמייצרת חוסר ודאות מטורפת, ושוב, זה לא עניין פוליטי, זה עניין של מה התעשייה צריכה, והתעשייה צריכה ודאות ויציבות. עכשיו אני רוצה להגיד משהו, ההייטק הישראלי הוא בסוף, כמו כל תופעה כזאת, הוא סיפור של נטוורק אפקט, הוא סיפור של פלייוויל. מה זה אומר? זה אומר שכשיש לנו יותר חברות, אז יש יותר כסף. כשיש יותר כסף, החברות נהיות יותר גדולות. הן נהיות יותר גדולות, האקסיטים יותר גדולים. האקסיטים יותר גדולים, יש יותר אנשים שופרים לאנג'לים, ויותר אנשים שיצאו החוצה כשהם למדו איך לבנות חברה והם מקימים חברות. יש כסף להשקיע בהם, הם הולכים ומקימים עוד חברות וחוזר חלילה. וכל הדבר הזה בעצם נהננו מ-20 שנה שבהם גלגל התנופה הזה הלך והתקדם, בהרבה עבודה טובה של המון אנשים, כולל הממשלה, כולל המשקיעים, כולל היזמים, כולל הכל, וכסף זר. הבעיה בפלייוויל הזה, זה כמו שהוא התחיל, וכמו שהוא העץ, כשהוא מתחיל להעט, זה עניין קומפאונדינג, זה ממשיך. ואנחנו כרגע בהאטה. עכשיו, אני, יש לי את הבנפיט של לראות מה שקורה בישראל, לעומת מה שקורה בסיליקון ואלי. אנחנו רואים את הטופ טופ אוף פאנל. אלן דיבר, או יוג'ין דיבר, על כמות החברות שקמו. אנחנו רואים את זה לפני זה, כי אלינו מגיעות עשרות אלפי חברות בשנה, שאנחנו אוספים את הנתונים שלהם, ואנחנו רואים כמה רצו לגייס. זה עוד לפני בכלל שהצליחו לגייס. ואנחנו רואים שני דברים. אנחנו רואים ירידה מטורפת. ירידה של מעל 60% רק בשנתיים האחרונות בכמות יזמים שרוצים להקים חברות. אבל יותר מזה, ברבעון וחצי האחרונים, וזה חד וחלק ברבעון וחצי האחרונים, אנחנו רואים שהטרנד של ישראל נפתח והשתנה מהטרנד של סיליקון ואלי. בסדר? ואם אנחנו מסתכלים על שני האזורים האלה בתור שני מרכזים דומים במאפיינים שלהם, לא ניכנס לזה עכשיו, מאוד דומים במאפיינים שלהם, באמצע הרבעון הראשון התחלנו לראות התיישרות בסיליקון ואלי, ובסוף הרבעון השני אנחנו מתחילים לראות עלייה בסיליקון ואלי, בכמות התחלת חברות חדשות, שזה בסוף חזות הכל. אם לא מתחילות חברות חדשות, אם אין יזמים שרוצים להקים חברה, אחר כך לא יהיה השקעות, לא יהיה גיוס עובדים, לא יהיה השקעות נוספות, לא יהיו אקסיטים וכו'. והפער, ישראל המשיכה לרדת בזמן שסיליקון ואלי התייצב והתחיל לעלות. ואנחנו רואים את ההתחלה של ההתחלה של ההתחלה. וזה משמעות עצרות הפלייוויל. והפלייוויל הזה, כשהוא יעצר, להתחיל אותו מחדש, הולך להיות סופר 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 קשה, כי האפקט, כמו שאמרנו, הוא קומפאונדינג. צריך להבין, ההייטק הישראלי לא ייעלם, בסדר? ההייטק הישראלי, הטופ אנטרפרנורס, עם הטופ משקיעים, עם הטופ חברות, עם הטופ אקסיטים, ימשיכו לחיות. אבל התופעה של ההייטק שמושך את הכלכלה הישראלית, ומושך אוכלוסיות נוספות, ומאפשר לנו לחלום על מדינת סטארט-אפ ניישן, שלא נוגעת רק ב-2-3% מהאוכלוסייה, אלא כבר נוגעת בתעסוקה באזור ה-10% ובשאיפה, יכולה לגעת ביותר מזה, החלום הזה ייעצר. ואין לנו את הלקשרי שהחלום הזה ייעצר, כי בכל השאר, כמו שאנחנו יודעים, משאבי טבע, תיירות מקומית או כל דבר אחר, אנחנו לא משהו, ולכן אין לנו את הלקשרי שזה ייעצר, ואנחנו ממש בכיוון לשם. מה צריך לעשות? צריך לחזור ליציבות. החזרה ליציבות היא חזות הכל. זה מה שמשקיעים רוצים לראות. זה מה שיזמים. אני שואל יזמים, למה אתם לא מקימים חברות? התשובה היא נורא פשוטה. למי יש אנרגיה לזה עכשיו? מי רוצה לקחת סיכון עכשיו? צריך לחזור ליציבות. צריך לחזור לבייסיקס. אותם דברים שבמשך עשרות השנים האחרונות עשינו. עידוד השקעות, השקעות בתחומים שבהם, השקעות ממשלתיות בתחומים שבהם המשקיעים זזים יותר לאט. עידוד חזרת מוחות לישראל, עידוד כסף זר שבא לפה. עשינו את זה כל כך טוב, אקרוס ממשלות כל כך הרבה שנים. זה הזמן לחזור לבייסיקס ולעשות את זה. זה הזמן להשקיע בחינוך, כי אם לא נשקיע בחינוך, אנחנו מייצרים לעצמנו פער שלא נוכל לפתור אותו. והחינוך עכשיו משתנה.
להיות אנג'יניר ב-AI זה שונה לגמרי מלהיות אנג'יניר במשהו אחר, בסדר? יש מה שנקרא prompt engineer, יש עולם חדש, צריך להשקיע בו, יש אפס התעסקות בזה, אפס התעסקות ממשלתית, אפס התעסקות חינוכית, צריך לחזור לבייסיקס, לעשות את הדבר הזה. בעיניי, יש לנו עדיין זמן לתקן את זה. אנחנו באותה קו פרשת מים שכולם הזכירו, כרגע זה נראה שאנחנו הולכים לכיוון הלא נכון, אבל אני חושב שאנחנו עדיין יכולים להתעשת, אנחנו עדיין יכולים לקחת עצמנו ולהפוך את הנקודה הזאת, לא ל-worst of times, אלא ל-best of times. בזה אני מאמין ורוצה לחשוב שכולנו יכולים לעשות זה ביחד. תודה. תודה, תודה גיגי. בוא נחזור לבייסיקס, זה כבר טוב, אבל אני חושב שאנחנו צריכים לחזור לבייסיקס עם, עם אסטרטגיה, ולא כי היה לנו מזל בעבר גם. היום, כמו שאתה אמרת, יש הרבה יותר תחרות, אז אנחנו צריכים, הבייסיקס שלנו צריכים להיות הרבה יותר חכמים. מייקל אייזנברג, מנכ"ל מייסד, או מנג'ינג פרטנר מייסד של אלף, הוא נמצא גם משהו כמו 30 ומשהו שנה בהייטק הישראלי, ואין צורך להציג אותו. מייקל, בבקשה. אגב, לפני שאני אתחיל, אני רק רוצה להראה למארגנים, כולם מדברים על החרדים, וגם אני אתייחס לזה. יש חרדי אחד בחדר, מוישי פרידמן, ואני חושב להראה לסדר היום, צריכים להיות נוכחים, ואתם צריכים לדאוג לזה. זמננו קצר, לכן הגש ישר לבשורה הרעה ולבשורה הטובה. הרי אנחנו בבעיה מנהיגותית פוליטית שקוראים לה טוויטריזם, והיא חוצה מפלגות ואידיאולוגיות. זאת תסמונת שמבטאת סמלים מעל מהות, הטרלות, מריבות וסיסמאות במקום מעשים, מדיניות של תשומות ולא של תוצאות. ועכשיו למציאות, משבר כלכלי עולמי, אינפלציה, בנקים רועדים, יוקר המחיה, משכנתות מזנקות, והכי סובלים זה החרדים אגב, בינה מלאכותית הופכת לאירוע בקנה מידה היסטורי, ואיפה הקשב? לצערי, התשובה היא על דרך השלילה. לא בחזון, לא באסטרטגיה, לא במנועי צמיחה, לא בטכנולוגיה העתידית, ולא בשאלה איך מעודדים פה צמיחה כלכלית לצד צמיחה דמוגרפית, אלא בהתוויית מדיניות לפי הלייקים ברשתות וזעם ציבורי. מה המצב בהייטק כשזאת המנגינה ברקע? מצב ההייטק הישראלי היא נגזרת. מורכב אגב להבין מהי מידת ההשפעתם, כפי שגיגי אמר, של המשתנים מקומיים מול אלה הגלובליים, חוקים אחד, תקציב, ירידה בהייטק העולמי. מה אני כן יודע? מצב הרוח של הרבה אנשים בהייטק, לא מהטובים שהכרנו, וזה בוודאות קשור בטוויטריזם של המנהיגים הפוליטיים שלנו. אם זה היה מסתכל במוזיקה יותר מלנקולית, בספוטיפיי, אז מלא. אבל זה פוגע בפריון או פוגע ביצירתיות שחיונים במקצוע שלנו. אני מזהה אצל חלק מעמיתי ירידה במוטיבציה, וזה הוזכר, להשקיע ולהקים חברות בעם. אני, לכשעצמי, ממשיך להשקיע, אני מתעקש להיות אופטימי. יש לטוויטריזם תרופה, והיא לא מורכבת מדי. במשנה במסכת אבות, שמאי אמר, עשה תורתך קבע, אמור מעט ועשה הרבה, והווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות. וזו הבשורה הטובה. סבר פנים יפות לא תולי בהסכמה או דעות זהות. סבר פנים יפות זו דרך יהודית לרתום אנשים לעשייה משותפת, להצלחה של יזמות, לרתום אל חלומות. בהקשר זה, ניהול האירועים בחודשים האחרונים על ידי הממשלה היה מזכה את חברה במכתב פיתורים מכל חברת הייטק. גם לחלק גדול מאופוזיציה כנראה לא היו מחכים בתור כדי למנות את החברים בעלי מנהלים. הרבה הצסה בשביל לייקים ופחות אחריות לאומית, אבל יש ממשלה מכהנת והיא האחראית. והיא צריכה לדבר גם על תוצאות, לא על תשומות, על תוצאות. תנו מדדים שאתם רוצים להשיג, תגדירו יעדים כמותיים, אפילו שעלת איכות התורה או שעות הלימוד שמושקעות. עדיף גם יעד מדיד לתעסוקה מפרנסת וצופה פני עתיד, לתוצאות חינוכיות. כל יעד שהוא. נמדוד ונראה אם התקציב היה אפקטיבי, אם היעד הושג, ונוכל להחליט אם מומלץ להמשיך לממן את הסעיף, אבל העסקנים והפוליטיקאים לא רוצים שימדדו אותם. מהו דולות טוויטריזם? פיתוח מנועי צמיחה לטווח רחוק מצד ממשלה ועבודה שלנו, האזרחים, בתשתיות טכנולוגיה מתקדמות והון אנושי. אין בזה לייקים, אבל יש בזה עתיד. בצד הממשלתי, דרושה השקעה מסיבית, אבל מסיבית, בתחומי עתיד כמו בינה מלאכותית וביולוגיה חישובית. ראינו כותרות על 100 מיליון שקל קיצוץ ברשות החדשנות. מלא הסכום. הנקודה היא איך חדשנות איננה בראש סדר העדיפויות הלאומי שלנו כמדינה. אני מדבר לחלוטין ברמה של מבצע החיסונים הלאומי בימי הקורונה, או חינוך טכנולוגי לכל ילד ישראלי בעידן הבינה המלאכותית. היום זה בכלל לא חלק מהשיח.
השאלה איננה רק אוסף היזמים של הסטארט-אפ ניישן, אלא אתוס של סטארט-אפ וטכנולוגיה. כל הכבוד באמת לשר הפנים שקף את היעדים עם הדרכונים, באמת קרן אור, אבל במחילה, ב-2023 בסטארט-אפ ניישן, זה הכי טוב שאנחנו יכולים לעשות? עושים היום אולטרסאונד ובדיקות שתן מהבית מהסמארטפון, קוראים טביעות אצבע בכל מכשיר נייד. האם אין פתרון טכנולוגי חדשני ומהיר לדרכונים? איפה הפתרונות הטכנולוגיים להורדת יוקר המחיה שמדאיג כל אזרח בישראל? איך עד היום הממשלות לא רתמו את ההייטק ליעילות, לחדשנות ברמה הממשלתית? אז מה כן? אז צריך באופן מדיד אחד, כמו שגיגי אמר, להחזיר הביתה יהודים וישראלים שהם בכל החנית של הבינה המלאכותית והביולוגיה החישובית. יש לנו המון, אבל המון מובילים בתחומים האלה. צריך ליצור שווי שוק מתחומים אלה של טריליון דולר בעוד עשור, טריליון. להוריד 20% בעלות של האיש השמן, זוכרים אותו? בעשור הקרוב, לוודא שכל ילד ישראלי תוך עשור בכיתה ח' כבר ידע לתכנת, כל ילד. ומכאן לחברה החרדית, שלצערי לא בחדר. כן, דווקא עכשיו, יש עתודה כלכלית אדירה בציבור החרדי. זה מנוע צמיחה חשוב למשק. הוא לא קיים בשיח הלאומי מרוב פזרונות ממשלתית וסינה מכתבת. אני לא אוהב את הדיבור הקטר של המדינה, אבל כן, ההייטק משפיע מאוד מאוד על מצב הכלכלה, על רצון של חברות רב-לאומיות ומדינות בעולם לשתף איתנו פעולה. וכפה היוצא מעמד שלנו בעולם על דירוג האשראי והיכולות בכלל להוציא כסף לצורכי ביטחון ולעצמת השכבות החלשות. הממשלה לא צריכים להילחם בחברה אלה, ההפך. והייטק מצידו צריך להיות חלק מהפתרון של הון אנושי וסבר פנים יפות, מהשינוי לטובה מול החברה החרדית. זאת אחריות אזרחית ודורשת אופטימיות והתגייסות של אנשי התעשייה. מגילת רות שרק קראנו בחג השבועות מתחילה בעזיבה של אלימלך ומשפחתו שהיו בעלי אמצעים ויכולות, והם עזבו את הארץ לטובת תנאים כלכליים מבטיחים יותר בארץ מואב. לכי המסע הוא ותוצאותיו האגומות מפעמים מדמנו כבר אלפי שנים. להישאר, לקחת חלק, לשפר, להאמין בעתיד טוב יותר. זה ב-DNA שלנו, כעם. אנשי תעשיית ההתק הם פרטנר חשוב, אולי הכי חשוב, לנעשה במדינה. וראינו במחאה את הפוטנציאל שלהם להוביל. יש ניצנים כמו PlaceIL של עידן טנדר, עתודים של וויקס, קמאטק של מוישי, זה ההתחלה. ככל שירבו, נופתע מכמות השותפויות בין ההייטק לחרדים. בואו נושאים יד גם לאנשי ונשות ההייטק. בארבע שנים הקרובות אנחנו נכשיר 3,000 חרדים וערבים לתפקידי הייטק. אנחנו, עלינו. אבל הכל יקרה רק מתוך כבוד, מתוך מיעוט אמירות ומתוך עשייה מרובה. עלינו להוכיח שעשה תורתך קבע, אמור מעט ועשה הרבה, והווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות, זו משימת על. משימה אחת שרלוונטית לכולנו ביחד, שרותמת לטוב, שמאוד אופטימית, ושפונה כלכלת אחווה ישראלית אמיתית. תודה. תודה מייקל. ואחרונה חביבה בסבב הזה, יפעת אורון, מנכ"לית בלקסטון ישראל. אני ביקשתי מיפעת גם לתת איזשהו סיכום לדוברים האחרים, זאת אומרת, מה שנאמר פה. תודה. אז אהבתי את החביבה. בוקר טוב לכולם, ובדומה לחברי גיגי, גם אני אתייחס לצ'רל דיקנס, Tale of Two Cities, ואני רוצה לספר לכם סיפור חצי דמיוני. איך לוקחת עיר החלטה שהייטק הוא חשוב לה, ומתחילה לייצר הייטק? לוקחים עיר בעלת תנאים אובייקטיביים אידיאליים, מזג אוויר נוח, קרבה לחוף הים, תשתיות אזרחיות סבירות ומערכת חינוך טובה. מוסיפים תשתיות רגולטוריות אוהדות להייטק, משקיעים בחינוך לטובת מקצועות רלוונטיים, מרחיבים תקציבים של אוניברסיטאות מקומיות ובמקביל מייצרים תנאים לאוניברסיטאות מובילות להקים בשלוחות. די מהר מתחילים לראות יזמויות מקומיות, הגירה של היזמים ומשפחותיהם לעיר מערי הייטק מובילות אחרות, קצב עולה של הקמת חברות וטכנולוגיה, העתקת מושבן של קרנות מובילות שרוצות להתקרב ליזמים, תוך שהעיר מטיבה גם איתם. די מהר ניתן לראות גם מהצד פרויקטים תשתיתיים ופיתוח עירוני, נדלן שמתפתח במהרה
ואף מתייקר לפעמים במידה גבוהה מהרצוי. אתם בטח חושבים שאני מדברת על שתי הערים, הרצליה ותל אביב. אבל לא, אני מדברת על סן פרנסיסקו ומיאמי. שלום, שמי יפעת אורון ואני שותפה מנהלת בבלקסטון ומנהלת את הפעילות הישראלית. אני מציינת בקרוב 30 שנות קריירה בהייטק, לרבות שירות כקצינה במפאת במשרד הביטחון, בנקאית השקעות ב-JP Morgan בניו יורק, השקעות הון סיכון במשך 10 שנים, וכן הקמת פעילות למימון ובנקאות עבור חברות טכנולוגיה בקבוצת לאומי בשם לאומיטק. בלקסטון הינה גוף השקעות אלטרנטיביות הגדול בעולם, עם נכסים מנוהלים של 971 מיליארד דולר. אנחנו כמעט בטריליון, שזה 12 אפסים. הקרן משקיעה בתחומים שונים לרבות תעשייה, נדלן, מדעי החיים, וכמובן בחברות טכנולוגיה והייטק. בלקסטון משקיעה בשלבים מאוחרים, אני עוקבת אחרי כל החברים שלי מפה, עם צ'קים של מינימום 100 מיליון דולר ועד מיליארדים פר חברה. בלקסטון החליטה להקים פעילות בישראל לפני כשנתיים. בלקסטון, אשר משקיעה בכל העולם, מסין, דרך הודו, אירופה וכמובן ארצות הברית, משקיעה מקרנות גלובליות ולא מקומיות. עובדה זו מייצרת למנהלי ההשקעות הזדמנות לבחור את החברות הטובות בתחומם בעולם, ללא קשר למוצאן או מיקומם הגיאוגרפי. בלקסטון מצאה כי החברות הישראליות בתחומים השונים, לרבות בהייטק, אבל לא רק, ייחודיות, וההשקעה בהם יכולה להניב לפירמה רווחים משמעותיים מאוד. אני מניחה שזה ברור לכולכם שאני שגרירה של ישראל בתוך הקרן הגדולה הזו. חשוב לי שהיהלום הזה שנקרא הייטק הישראלי, שבאמת מקבל תעודה והכרה בקרב אוכלוסייה רחבה ביותר, יישאר יהלום ונמשיך לבלוט בנוף שהופך עמוס ותחרותי. שקרנות בינלאומיות אשר בוחנות את כלל הטריטוריות בעולם, ימשיכו לרצות לקחת חלק בנס הזה של ההייטק הישראלי ולהשקיע בחברות הישראליות. ובמאמר מוסגר אומר, חברות ישראליות שיושבות בישראל ולא עברו למיאמי או כל מקום אחר. אולי אתם שואלים את עצמכם, למה היא מזכירה את מיאמי מכל המקומות בעולם? הרי דובר רבות על התחרות מהודו, מסין ואפילו אירלן הקרובה. יש שם יותר מהנדסים, יותר תקציבים ושוק אינסופי. אז זהו, שזה סיפור קצת אחר וההתמודדות הופכת קשה יותר. אני לא זוכרת ששמעתי אי פעם ממי מחבריי או מחברותיי שהוא או היא שוקלים לעבור להודו או לסין. בינינו זה לא באמת מפתה משפחות ישראליות כמוני וכמוכם. ברם אולם, מיאמי, די מזכירה את תל אביב והרצליה במקרה הזה. תרבות מערבית, בתי ספר מצוינים, תשתיות ברמה גבוהה ורמת חיים טובה שמשתפרת מיום ליום. והדובדבן שבקצפת, שאפשר להזכיר, אלו מיסים מופחתים בצורה משמעותית. אני מאמינה שהישראלים רוצים לחיות בישראל ולהקים את החברות שלהם בישראל, והשנים האחרונות הדגימו לנו את העובדה הזו שכן מרבית החברות הוקמו והשאירו את ההדקורטר שלהם כאן, בתל אביב, בירושלים, ביוקנעם ובבאר שבע. חשוב כי גם בתקופות טובות, בהם ההייטק נהנה מהשקעות עתק, ועל אחת כמה וכמה בתקופות קשות, כאשר הכלכלה הגלובלית בטלטלה, מדינת ישראל תמשיך להיות המקום הנכון לחברות ההייטק. אם זה ברגולציה מתאימה, תשתיות נכונות, מערכת חינוך שתדע לייצר עובדי הייטק בתחומים השונים, בקצב של הגידול בתעשייה, וכמובן מקום אוהד למשקיעים בינלאומיים. חשוב לי לומר על במה זו, כי מדינת ישראל והממשלות שלנו ידעו לאורך עשרות שנים להפיק את המיטב ולייצר כלכלת הייטק בריאה ומובילה עולמית. חשוב שלא נוריד רגל מהגז ונמשיך בדיוק באותו כיוון. מיאמי לא הייתה על מפת ההייטק האמריקאי בכלל עד 2012. אז היקף ההשקעות בחברות מקומיות עמד על 200 מיליון דולר בלבד. אצלנו זה צ'ק אחד ביוניקורן. תוך 10 שנים במיאמי גויסו 6 מיליארד דולר בחברות מקומיות, והיא נמצאת בין 10 ההאבים הטכנולוגיים המובילים בארצות הברית. לעומתה, בשל ניהול ממשלה מקומית לא נכון, סן פרנסיסקו מאבדת גובה, הקרנות יוצאות לאיתן מהעיר,
תפוסת המשרדים בירידה מתמדת, והפשע בעיר עלה, מי היה מאמין שנפחד ללכת בלילה בסן פרנסיסקו, ולט מי טל יו, זה מאוד מפחיד היום למי שהיה בזמן האחרון. יש לנו עוד הרבה מה להציע לעולם בתחומי ה-AI, בריאות, קוונטום, וכל מה שאנחנו מצטיינים בהם, וחבריי פה הזכירו את הפרטים. חזרתי ממיאמי ביום ראשון האחרון, ואני יכולה לספר לכם שהאנרגיות, זרימת הכסף, והווי באופן כללי, הזכיר לי את ישראל של שנת 2021. אני לא באמת חושבת שמיאמי מציבה בעיה עבורנו, והיא בטוח הרחק מאחור בכל הקשור להייטק לעומת ישראל. אבל כמו שקל לייצר כלכלת הייטק בצורה מהירה, קל גם לאבד אותה אוברנייט, ואת זה אסור לשכוח. תודה רבה. תודה רבה, יפעת. עכשיו, יוסי אמר שבעצם הכנס הזה הוקם בהתחלה כמקום איפה שהממשלה, במיוחד משרד האוצר ומשרדים כלכליים, גם בנק ישראל וגם מועצה לאומית לכלכלה, בעצם יושבים ומדברים עם השטח ועם התעשיינים והייטק וכן הלאה. אני חושב ש-2012 היה פעם אחרונה שקרנית, אני והשר שטייניץ ישב פה יומיים עם כל הנהלת משרד האוצר. זה היה פעם אחרונה, לפני 11 שנה. אבל לנו יש את הכבוד היום שיש לנו שני אנשים שמאוד מאוד משפיעים על הייטק, והם נמצאים פה והם מקשיבים. וזה כבר בימים האלה זה לא מובן מאליו, קודם כל. אז אני רוצה באמת לברך אתכם על זה. נועם דן היא רכזת של השכלה גבוהה והייטק באגף התקציבים, והיא לא סלבריטי, אבל אחד האנשים באמת שבסופו של לא דבר סלבריטי. משפיעה על הייטק מאוד. אז נועם, בבקשה. תודה רבה. אז ראשית אני באמת רוצה להודות לכל הדוברים והדוברות, המכובדים והמכובדות, על הדברים החשובים שהעלו. לפני שהגעתי לכאן הבוקר, סקרן אותי לדעת מה ChatGPT חושב על ההייטק הישראלי, ולמה בדיוק הוא זוקף את הצלחתו. אז בדקתי, ומה שהוא אומר זה שהצלחת ענף ההייטק הישראלי וסגסוגו נזקפים לכמה גורמים. תרבות של יזמות ויצירתיות שנשענת על חופש אקדמי, מנטליות של סטארט-אפ ניישן שדוחפת ללקיחת סיכונים, ניסיון צבאי שמכשיר לפתרון בעיות, וגם תמיכה ממשלתית שמעודדת את הענף באמצעות מענקים והטבות מס. אין ספק שההייטק הישראלי נמצא בתקופה מאתגרת מאוד, כפי שפירטתם פה היום וגם אתמול, ואנחנו במשרד האוצר, בשיתוף רשות החדשנות, ערים לכך, עוקבים אחר המצב באדיקות, ובוחנים איפה בדיוק הממשלה צריכה להיות על מד ההתערבות בתקופה המאתגרת הזאת ובכלל. נשאלת השאלה, עד כמה המעורבות של הממשלה, או דווקא המעורבות המצומצמת שלה, תרמו לאורך השנים לענף ההייטק, ענף שרובו ככולו נשען על און פרטי ומעט מאוד רגולציה. לפי הספרות, מעורבות ממשלתית נדרשת במקרה של כשל שוק, כשיש הקצאה לא יעילה או הקצאה בחסר. ככלל, שם בדיוק צריכה להיות הממשלה, גם בענף ההייטק. אני רוצה לספר לכם קצת על מה שאנחנו במשרד האוצר, יחד עם השותפים שלנו בממשלה, עושים בימים אלו, ואולי אפילו להפיח טיפה תקווה. במסגרת התקציב התקבלו שתי החלטות ממשלה שתומכות בענף ההייטק, ולדעתי הן מבטאות בדיוק את המקום שבו הממשלה צריכה להיות, והוא יצירת תשתיות וסביבה עסקית תומכת שתאפשרנה לחברות ישראליות להתחרות ולהוביל במגרש הגלובלי. ההחלטה הראשונה מדברת על תוכנית לחיזוק המובילות הטכנולוגית של ישראל על ידי הקמת תשתיות בתחומים עתירי סיכון שנמצאים בחזית החדשנות הטכנולוגית. AI, שנאמר פה כמה פעמים, וביוקונברג'נס. ב-AI, בנוסף להקמת מחשב על ופיתוח תשתיות לעיבוד שפה טבעית בעברית ובערבית, ההחלטה עוסקת בהגדלת עתודות הסגל האקדמי
באמצעות תוכנית מלגות, מענקי מחקר, הכשרת כוח אדם שיתמוך במרכזים חישובים, יצירת נכסי דאטה, רכיב חדש של פרויקטי אתגר פורצי דרך, מונשוט פרויקטס, רכיב משמעותי העוסק בהטמעה של בינה מלאכותית במגזר הציבורי ועוד. בתחומי הביו-קונברג'נס, ההחלטה עוסקת במינוף היכולות המדעיות והנדסיות בישראל ליישומים חדשניים, בין היתר, הקמת מרכז תשתיות למו"פ יישומי תעשייתי בהתקנים ביו-הנדסיים, קידום מחקר יישומי באקדמיה ותמיכה במאגדים, השקת תוכנית אתגרים למו"פ חדשני, תוכניות הכשרה להון אנושי, וגם תמיכה בחברות הזנק. ההחלטה מקצה תקציב של כמיליארד שקלים לחמש שנים. בנוסף, במסגרת התוכנית הרב-שנתית של ההשכלה הגבוהה, אנו משקיעים גם בתוכנית דגל לקידום מחקר בסיסי בתחום האקלים. ההחלטה השנייה שעברה ומקודמת בימים אלו, ואני מתחברת למה שיוג'ין הציג, מגלמת את ההבנה כי ענף הייטק משגשג נשען על טלנט, ומבקשת להרחיב את תשתית ההון האנושי עליה נשען הענף. מאגר הטלנט בקרב גברים, יהודים, לא חרדים, מתקרב למיצוי. התוכנית מבקשת להקנות מיומנויות דיגיטליות מגיל צעיר כבר במערכת החינוך, חשיבה כמותית, פתרון בעיות מורכבות ושליטה בשפה האנגלית, ומתמקדת באוכלוסיות הפריפריה, נשים וערבים. במסגרת התוכנית תיפתחנה כיתות מצוינות מדעית, בתי ספר יתומרצו להגדלת מספר המסיימים בגרות טק, כמו כן יוקמו מרכזי למידת פיזיקה אזוריים שמאפשרים למידה חווייתית, והם יתמכו במאמץ להגדיל את מספר התלמידים המסיימים בגרות פיזיקה. יבוצעו הכשרות והסבות של מורים ותומכי הוראה, וכן יקודם השימוש בפתרונות למידה דיגיטליים. כפי שאמר אתמול הממונה על התקציבים, החינוך הוא קטר הצמיחה של המשק. בנוסף, ההחלטה מדברת על חיזוק תחומי הייטק במוסדות ההשכלה הגבוהה, על ידי הגדלת מספר הסטודנטים במקצועות הטק, ושוב, בדגש על אוכלוסיות בייצוג חסר. החלטה נוספת מתמקדת גם בגברים חרדים עם הרחבת והנגשת ההכשרות ההנדסיות עבורם. עלות התוכנית הזאת כ-750 מיליון שקלים בחמש שנים. בנוסף לשתי ההחלטות האלה, במסגרת התקציב ובמהלך השנים 23 ו-24, משרד האוצר ורשות החדשנות יקדמו ביחד עדכון של כלי הרשות. העדכון מדבר על הדברים שעלו פה. מיקוד בתחומים עתירי סיכון המאופיינים בטכנולוגיות עמוקות יותר, חסמי רגולציה, long time to market, באופן שבא לידי ביטוי בשוק פחות משוכלל, אם זה מבחינת היקף השקעות, מספר המשקיעים וגם קיומם של משקיעים מתמחים. וזאת על מנת לייצר אימפקט משמעותי של כלי ההתערבות הממשלתי בדיוק במקומות בהם הוא נדרש. עידוד פעילות מו"פ שמחד השוק הפרטי נרתע ממנה, ומאידך יש לה יכולת זליגה והחצנות חיוביות שעשויות להביא לתועלת משקית. וכן כדי לקדם התבססות של מנועי צמיחה חדשים, הסייבר והתוכנה הארגונית של העתיד אם תרצו. דבר אחרון, בפברואר האחרון התקבלה החלטת ממשלה להחיל דין רציפות על הצעת החוק לעידוד תעשייה עתירת ידע, חוק האנג'לים. חוק שמטרתו לעודד השקעות בחברות טכנולוגיות ישראליות, וכן לעודד חברות להשאיר או להעביר לפה את הנכסים הבלתי מוחשיים שלהם, ולהרחיב את הפעילות בישראל, וכן כדי לשפר את הסביבה העסקית עבורם. עכשיו, אחרי שעבר התקציב, אנו נפעל להעביר את הצעת החוק הזו בכנסת. באשר ליתר הדברים שהעליתם פה, כמו שאמרתי, אנחנו עוקבים אחרי המצב, וגם עורכים פגישות רבות עם גורמים מהשטח, חלק מהאנשים יושבים פה גם, משקיעים, יזמים, אנחנו עתידים להיפגש עם גורמים רלוונטיים נוספים, אנחנו לומדים את הדברים ומתכוונים לפעול בהתאם. תודה רבה לכולם. תודה נועם. דרור בין, אני לא חושב שמצריך אינטרודקשן, גם בא מהייטק וגם היום ראש רשות החדשנות. בבקשה דרור. תודה יוג'ין. טוב, אני מבין שאני הדובר האחרון בפאנל הזה. אז, לא? אוקיי. אז נראה מה אני עוד אצליח לחדש. מצוין. אז אני אומר כך, אני אומר שאני מודאג. אני באופן אישי, עד היום בהתבטאויות הציבוריות שלי, נמנעתי מלהשתמש במונח משבר. אני חושב שזאת תהיה הפעם הראשונה שאני אשתמש במונח הזה, אני חושב שאנחנו נמצאים בעיצומו של משבר. והמשבר הזה הוא הבשלה של כמה וכמה שערות שקורות בו זמנית, או מה שנקרא שערה מושלמת.
שתיים, הוזכרו פה בהרחבה, כמובן המשבר של ההשקעות העולמיות, הירידה החדה בהשקעות, זה נכון בכל המקומות בעולם, זה נכון גם בישראל. השני זה המשבר הפוליטי שאנחנו נמצאים בעיצומו, בלי להיכנס להיבטים הפוליטיים שלו, אין ספק שהוא מוסיף אי ודאות למצב, פוגע ביציבות ומרתיע משקיעים. אנחנו פרסמנו נייר עמדה לפני מספר שבועות שמצביע על כמה מגמות שליליות שנובעות מהמצב הפוליטי בישראל. אני לא ארחיב, אני כן רוצה להרחיב על עוד שני משברים שאנחנו נמצאים בתוכם. אני חושב שיוג'ין, אתה פתחת את דבריך בזה שאנחנו נמצאים בעולם אחר. אם לפני 10 שנים או 15 שנה, המקומות היחידים שבהם קמו סטארט-אפים, זה היה בעמק הסיליקון ובישראל, כמעט רק שם. בעשור האחרון העולם השתנה מאוד. כל מדינות המתפתחות הבינו שהמפתח לכלכלת העתיד שלהם הוא חדשנות טכנולוגית. כולם עוסקים במרץ בקידום האקוסיסטם המקומי שלהם. כולם אגב באים לישראל ומבקרים ולומדים ומעתיקים. רק כדי לתת לכם אינדיקציה, אנחנו מארחים כ-600 משלחות דיפלומטיות בשנה. תעשו חשבון, 220 ימי עבודה. הבדיחה במשרד החוץ אומרת שכל משלחת שמגיעה לירושלים הולכת ליד ושם ולרשות החדשנות, והם לומדים ומעתיקים ומשכללים ומשכללים, ואנחנו רואים מצב שבו יש הרבה חדשנות, אנחנו קוראים לזה innovation hub או tech hubs, שעולים ברחבי העולם. יפעת הזכירה את מיאמי, אבל יש עוד רבים אחרים, ובהחלט אנחנו נמצאים במצב של תחרות. בניגוד לעבר שבעבר תמיד הסתכלנו על עצמנו שנה לעומת שנה והיינו מרוצים כשראינו שיש עלייה בהכנסות ועלייה בכמות המיזמים וכולי, זה כבר לא מספיק טוב, אנחנו צריכים להסתכל מול התחרות. התחרות היא על הרבה דברים, התחרות היא על יזמים. יזמים היום בוחרים איפה להקים את המיזם שלהם, מה האקוסיסטם שייתן להם את מיטב המשאבים. יש היום יותר יוניקורנים שהוקמו על ידי ישראלים בארצות הברית מאשר בישראל. זה מצב נורא. ההאבים מתחרים ביניהם על ידע, ידע אקדמי, ידע יישומי. הם מתחרים ביניהם על הון אנושי. אנשים מאגרים כדי לעבוד במקומות שטוב להם. הם מתחרים על איכות המשקיעים. משקיעים טובים באים למקומות שיש בהם את המיזמים הטובים ביותר. והם מתחרים כמובן על כסף, על הון, כמה כסף יזרום לכל אחד מההאבים האלה. אם היה לי יותר זמן, הייתי מראה לכם קצת נתונים על כך שבעשור האחרון מצבנו באופן נומינלי השתפר, אבל באופן יחסי הוא רע לעומת האבים אחרים. אז זה המשבר השלישי, המשבר של איפה אנחנו בתחרות העולמית. המשבר הרביעי זה המשבר המבני. ההייטק הישראלי מאוד מרוכז מבחינה תמטית. תוכנה, אם זה סייבר, אם זה פינטק, אם זה תוכנות ארגוניות, גם קצת בתקשורת, מה שאנחנו קוראים ICT. בשנת 22, בערך 75% מהכסף הפרטי הלך לעולמות האלה של ICT. אגב, עשור אחד קודם, בשנת 2013, רק 50% מהכסף הלך ל-ICT. כלומר, ההייטק היום הרבה פחות מגוון ממה שהוא היה לפני 10 שנים. עכשיו, למה זה כל כך מדהים? אני חושב שגם אלן הזכיר את זה. הסייבר בסופו של דבר יגיע לסטורציה. אני הייתי הרבה שנים בקריירה שלי בתחום ציוד התקשורת. הובלתי לפני שהצטרפתי לרשות, הייתי מנכ״ל של חברת ציוד תקשורת גדולה שפועלת בשוק הגלובלי. ענף ציוד התקשורת היה אחד הענפים הראשונים שהתפוצצו בהייטק הישראלי וצמחו והגיעו להישגים מדהימים. אבל באיזשהו שלב מתחילים לקום מתחרים בסין ובהודו ועוד כל מיני מקומות, והענף מגיע לסטורציה. כך יקרה בכל אחד מהענפים של ההייטק הישראלי, גם בסייבר. ואם ישראל לא תשכיל להיות בחזית ולהמשיך לשבש את המקומות שבהם תהיה חדשנות טכנולוגית באמת פורצת דרך, והוזכרו פה דברים כמו אקלים וכמו בריאות וכולי, אם אנחנו לא נשכיל להיות שם, ההייטק הישראלי לא יצמח לנצח. הוא לא ניתן לנו בהר סיני והוא לא מובטח לנו לנצח, ואם אנחנו לא נשכיל, גם ממשלת ישראל, גם התעשייה הישראלית, גם המשקיעים, גם היזמים, לעשות את הדברים שיביאו את החדשנות הפורצת דרך העתידית, אז אנחנו לא נמשיך לצמוח. התשובה שלי לכל המשברים האלה, וכאן זה באמת צריך להיות, אני חושב יוסי, אתה אמרת, צריך להיות מאמץ משולב של כולנו, של הממשלה, של התעשייה. התשובה שלי לזה היא גיוון. אנחנו חייבים לגוון את ההייטק הישראלי. אנחנו צריכים לגוון אותו קודם כל תמטית.
כמו שאמרתי, ללכת לאזורים שבהם עדיין לא קרו הפריצות הדרך הטכנולוגיות. כדי לגוון תמטית, זה עולם ומלואו, צריך לדאוג לתשתיות, צריך לדאוג להון אנושי, צריך לדאוג להון, צריך לדאוג להמון דברים כדי שישראל באמת תוכל להוביל את התחומים האלה. ואגב, זה לא בלתי אפשרי. אני אתן דוגמה לתחום שלא היינו שחקנים בו עד לא מזמן, והיום אנחנו מעצמה עולמית, תחום הפוטק. לפני 5-6 שנים לא היה פה כלום. ואפילו שאלנו את עצמנו, האם באמת לישראל יכול להיות פה יתרון יחסי? זה הרי לא מגיע מהצבא, זה מגיע מהאקדמיה. והנה, כמה שנים אחרי זה, אחרי השקעות חכמות, גם של הממשלה באמצעות רשות החדשנות, וגם של המגזר הפרטי, אנחנו היום המקום שבו מושקע הכי הרבה כסף, אחרי ארצות הברית, בחלבונים אלטרנטיביים. אז הדבר הזה אפשרי, כשעושים את הדברים נכון, זה קורה. אז קודם כל, גיוון תמטי. אבל אני רוצה להגיד עוד דבר. חשוב מאוד הגיוון הדמוגרפי והגיאוגרפי. ואנחנו לא, אני לא מדבר על זה שהממשלה יש לה אחריות לפתח את הגיאוגרפיה, ושזה לא יהיה רק בתל אביב, ושהממשלה יש לה אחריות לפתח גם אוכלוסיות בתת ייצוג. אני אומר הפוך. ללא הגיאוגרפיה וללא הדמוגרפיה, ההייטק הישראלי לא יוכל להישאר בחזית, כי יש המון מוחות מצוינים בפריפריה, גם בפריפריה גיאוגרפית וגם בפריפריה דמוגרפית. יותר מזה, יש נכסים בפריפריה, נכסים שתורמים לכל העולמות שאנחנו רוצים להוביל בהם, החדשנות, בבריאות, באקלים, במזון, בחקלאות, בתחבורה וכו'. אז אני אסכם את דבריי, אני שמעתי את הגונג, אני אסכם את דבריי במה צריך לעשות. ופה אני חושב שכן צריך להיות אופטימיים, למרות המשבר שאנחנו נמצאים בתוכו. העבר מלמד אותנו שכל משבר שהיה פה בהייטק יצאנו ממנו רק מחוזקים. אני רוצה להאמין שגם מהמשבר הזה נצא מחוזקים. נועם לפני הזכירה מהלכים שכבר נעשים ברשות ובממשלה בכלל, השקעות בתשתיות בתחום הבינה המלאכותית ובתחום הביוקונברג'נס, השקעה באקוסיסטם במסגרת האקלים ובמסגרת הבריאות, חידוד הכלים שלנו לעולמות של הדיפ-טק, של המקומות הבאמת מסוכנים, הפורצי דרך. אתם עוד תשמעו על זה רבות בחודשים הקרובים, אני חושב שאנחנו הולכים לעשות פה מהפכה לא קטנה, ואני מאמין שבסופו של דבר, למרות הכל, אנחנו נצא חזקים יותר. תודה רבה. תודה דרור, אנחנו בציפייה. יש לנו כמה אנשים שאני רוצה שיתייחסו לזה מחוץ. הראשון הוא אמיר אלשטיין, שהוא יושב ראש מכון הישראלי לדמוקרטיה, ככה הוא ככה נכבה לכלים קצת, אבל הוא מאוד מאוד חשוב בתהליך הזה. הוא גם יושב ראש של טאור סמי קונדקטורס, בעבר היה גם מנכ"ל אינטל, ובכלל הוא איש אינטל ישראל, סגן נכון. בסדר, זה העיקר. וגם הוא בעצם מעורב עם הרבה מאוד חברות בינלאומיות ובכלל בעולם העסקים הבינלאומי. אז רציתי את הפרספקטיבה שלך, 2 דקות בבקשה. תודה יוג'ין, יום טוב לכולם. ה-43 שנים האחרונות שלי היו יותר בסימן שלא דובר עליו פה, זה החברה הרב-לאומית הטכנולוגית הגדולה, שבעצם נהנית או להיות משקיע קפיטלי ולעזור לחברות צעירות להתפתח, כן, באינטרסים הכלכליים שלה, או בעצם לשאול מה היא לא יודעת לעשות בעצמה ולחפש אותו בחוץ. וישראל עבור אותם חברות הייתה מקום מדהים. והוא היה מקום מדהים בגלל כל מה שנאמר פה והמובילים שאנחנו רואים בפאנל, ולא בגלל החברות הרב-לאומיות. הם נהנו ועזרו. אבל בלעדיהם הדו-שיח הזה שמייצר את ההזדמנות לחברות הצעירות פה להיחשף גלובלית, למצוא הזדמנויות, אתם יודעים מה, לקבל כוח אדם מנוסה בחברות גדולות שידעו להתפתח גלובלית, היו קשיים אחרים לגמרי. בואו נחשוב על השמות שאנחנו מכירים, אם הם לא היו פה, כמה המסע הזה היה קשה וכמה הוא יהיה יותר קשה קדימה. אז הייתי רוצה להוסיף במבט הזה שני נושאים שלדעתי עוד לא דיברו עליהם פה, שהם צ'לנג'ים עכשוויים, ולצערי הם מתכתבים בצורה שלילית עם 3-4 חודשים האחרונים שכולנו ערים להם. וביותם צ'לנג'ים anyway, שלכל העולם של הייטק הגלובלי צריך לפתור אותו, זה שאנחנו בעצם פועלים כנגד האינטרס שלנו, זה מדהים אותי. אז הדבר הראשון, הכפר הגלובלי נשבר. מסתמנת תעשיית הייטק שצריכה להיות מזוהה או עם הגוש הדמוקרטי-ליברלי
או עם הגוש שנקרא לו הגוש הסיני, שכל הזמן סופח לב דברים. אנחנו כקבוצה באמצע צריכים לזהות גם את הבעיות וגם את ההזדמנויות ולהחליט איך אנחנו פועלים בזה. אני רואה את זה בטאוור סמי קונדקטור, כמה זה לא פשוט. אבל אני יכול להגיד לכם, מבט מבחוץ, אותי שואלים היום אנשים מהחברות הדמוקרטיות, ליברליות, מערביות, תגידו, אתם בעוד 5-10 שנים, איפה בדיוק תהיו עם הטרנדים שאתם מפתחים כחברה ישראלית? זה מדהים אותי שבכלל יש זכות לשאול, אני לא חשבתי שמישהו אי פעם ישאל אותי את השאלה הזאת. שואלים. הדבר השני, אלן נגע בו בנגיעה, אבל בחברות ענק, הוא כמעט המהות, זה ה-ESG, מה ההשפעה שלו? תחשבו על אותם 12 דירקטורים בכירים שיושבים בחברות הגדולות. הרי זה מנכלים של בנקים, מנכלים של ונגארד ובלק רוק, זה אנשים ברמה הזאת. החברות שהם יושבים בבורדים שלהם, כמו מייקרוסופט, גוגל, אינטל, הם יושבות בישראל. האנשים האלה שהם שומעים שיש סיכון לעצמאות מערכת כלכלית ב-IP, מערכת חוקים משפטית, הם קמים והולכים. אין להם את השורה של האזנה שנייה. ומי שרוצה להבין את זה, מנכ"ל בנק בינלאומי גדול, שעזב את רוסיה בבושת פנים, הפסיד לבעלי המניות שלו, והוא לא יודע להסביר את זה עסקית, הוא יודע להסביר את זה בצורה פוליטית אזרחית, לא לוקח יותר סיכונים. ואנחנו כבר על הכוונת שלהם, וכדאי שנבין, ובשני המדדים של גלובליזציה ו-ESG ברמה הזאת, אנחנו צריכים למצוא פתרונות ולא ללכת אחורה. תודה. תודה, אמיר. אבי חסון, הם מעורב בתעשיית הייטק בתור עובד, מנהל, משקיע, יצר את רשות החדשנות, ואחר כך עכשיו בסטארט-אפ ניישן סנטרל כמנכ״ל. בבקשה. ובבורד של טאוור. גם זה נכון. תודה רבה, יהודי. זה הסייד בנפיט. תודה רבה לכל הדוברים. יש הרבה מה להגיד. אני בעיקר מסכים עם האתגרים שנאמרו פה. אני רוצה אולי, קצת כמו אמיר, להוסיף דבר שפחות דובר עליו. אחד, שימו לב, כמי שמשתתף בכנסים האלה לא שנה ולא שנתיים, אין פה דיון שהיינו מצפים אולי בענף אחר. אנחנו בתוך טלטלה כלכלית לא פשוטה, ותקציב רשות החדשנות קוצץ לאחרונה, ואני אומר לכם, מניסיון, לפני 10 שנים, על זה היינו מדברים. אבל זה לא מה שהדוברים מדברים עליו כאן. וזה מראה בעיניי את ההתבגרות והחוזק של ההייטק הישראלי, ואני מרשה לעצמי להגיד שאם היינו מנקים לרגע את כל מה שאולי התייחס אליו עוד שנייה, ההייטק הישראלי היה מתאושש מהר יותר מכל מקום אחר בעולם מהמשבר הכלכלי. נכנסנו למשבר הזה חזקים יותר מכל פעם אחרת שאני זוכר, מבחינת ניסיון המנהלים, המשקיעים, הכסף בכיסים וכן הלאה. כלומר, יש פה יכולות מאוד מאוד טובות שעדיין קיימות, וכולנו קראנו השבוע, אגב, על ההכרזה המאוד משמחת של חברת NVIDIA, ממובילות מהפכת ה-AI, שעומדת לבנות מחשב על כאן בישראל, רכיב תשתיתי, מרכזי, משמעותי. היה אולי כדאי שהממשלה תבנה רכיב כזה, אבל בסדר, ואולי זה עוד יקרה לצד המחשב הזה, אבל יש הרבה מאוד דברים טובים והרבה סיבות להיות אופטימיות. אבל אני כן רוצה להתייחס שנייה לממשלה, דווקא לנצל שנמצאים פה נציגיה, ולהגיד שההבדל שאני רואה, לצערי אני אומר, מהתקופה שאני שימשתי בממשלה, הייתי 6.5 שנים בתפקיד המדען הראשי, שירתי תחת 7 שרים שונים מ6 מפלגות שונות. בסדר? היה לא פשוט גם אז. אגב, ראש הממשלה היה בדיוק אותו האיש שיושב היום במשרד ראש הממשלה. אבל מבלי קשר למי ישב בכיסא השר, היה קונצנזוס והבנה של החשיבות של ההייטק לכלכלה, לביטחון, ליחסים הבינלאומיים ולחברה הישראלית. והם באו לידי ביטוי בהרבה מאוד צעדי מדיניות שנעשו מתוך חזון משותף וקונצנזוס. וכשהקמנו את רשות החדשנות, זה קרה תחת 3 שרים שונים שהמשיכו כל אחד את המהלך של קודמו, ובסוף המהלך הזה נדון ואושר בוועדת הכספים תחת הרב משה גפני, והשר שהגיע להגיד בגופו למה הדבר הזה חשוב למדינת ישראל, היה השר אריה דרעי. נכון, נפתלי בנט, קודמו היה זה שקידם את זה, אבל אריה דרעי בא, תמך במהלך וקידם אותו. והדבר הזה, שאחר כך בא לידי ביטוי באישור פה אחד של הכנסת, פה אחד, 0 מתנגדים, ולא כי היו 2 אנשים באולם, היו 10 חברי כנסת שאישרו את המהלך, מזה אני מפחד. וזה לדעתי נעלם. והשותפות הזאת, בין הסקטור הפרטי לסקטור הממשלתי, שהייתה גורם מרכזית,
בעיניי ניצבת בסכנה משני הצדדים, גם מצד הממשלה וגם מצד ההייטק. ואם לא נחזק את הדבר הזה, כי ההייטק, אחרי עשרות שנים שאמר, לא מעניין אותי מה קורה במדינה, מעניין אותי מה קורה בפירמה, בא ואמר אמירה, יוצר הזדמנות נהדרת לעתיד, אבל גם סכנה אם לא ננצל אותה. בזה אנחנו צריכים להתמקד, לצד ביזור התחומים ושילוב האוכלוסיות והגיוון וכל הדברים האלה, אם לא נעשה את זה, לא יהיה את כל השאר. תודה. תודה, אבי. פרופסור מרים שוורץ זיו, אוניברסיטה העברית. בוא. עכשיו? או, נהדר. אז א', באמת תודה על ההזדמנות לדבר ועל כל הדברים החשובים שנאמרו פה היום. רציתי לתת את ה... אני אציג את עצמי, אני חברת סגל בתחום המימון באוניברסיטה העברית, ורציתי ממש בדקה לתת את הזווית כאקדמית באוניברסיטה לגבי כל מה שנוגע לזווית של האקדמיה. כי הנקודה הזאת עלתה גם על ידי יפעת וגם על ידי אלן וגם על ידי גיגי, וזה נושא שגם יוג'ין מדבר עליו שנים רבות. אז ככה, רק מהזווית שלי רציתי לומר שאני בין הבודדים שחזרו לאקדמיה בישראל, ואין הרבה, כלומר יש המון אנשים ישראלים מדהימים, מוצלחים, שפועלים ומצליחים מאוד באקדמיה בארצות הברית, אבל לצערנו אנחנו רואים שרובם בוחרים לא לחזור לישראל. ואם אנחנו רוצים שבעתיד יהיו כאן חברות מוצלחות, צריך גם שיהיה היום באקדמיה מי שיהיה מוכן להכשיר אותם, מי שיהיה מוכן וירצה לעבוד באקדמיה ולשים את כל מרצו שם. אני חושבת שבאמת חשוב שנדע גם שיהיו משאבים וגם שיש שכר ראוי, כי כרגע ממש רואים קושי גם לגייס חברי סגל מוכשרים, גם ברצון של אנשים לעשות דוקטורט ולקחת חלק באקדמיה, ואם לא נפעל במלוא המרץ כדי לדאוג שהאקדמיה תהיה בסי ושיהיו אנשים מדהימים ומעולים שירצו לקחת בה חלק, הדברים שהועלו כאן באמת יהיו פה קשיים משמעותיים בעתיד. תודה רבה. תודה רבה, מרים. אני רוצה לסכם את המושב בכמה אמירות. אמירה אחת, שאני רוצה לחזור למה שאמיר אמר, מה שהמצב ביטחוני שלנו, ומה ש-BDS, התנועת BDS, לא הצליחו לעשות, אנחנו הצלחנו לעשות בזמן האחרון. אנחנו, לעצמנו, כן. אנחנו הכנסנו לדירקטוריונים של חברות ענק ומשקיעי ענק, שאלה האם כדאי להשקיע בישראל, ואולי לא עכשיו. אבל אם זה לא עכשיו, אז אולי אף פעם. ואם אנחנו לא נתעשת, השאלה הזאת תהפוך, לא כדאי, תהפוך ל-ESG, אלן דיבר על ESG, ברגע שאנחנו ניכנס למדד ESG שלילי, אנחנו לא נוכל לצאת משם, הרבה מאוד זמן, כי יש הרבה מאוד גורמים שלא רוצים שאנחנו נצא משם. ולכן אנחנו צריכים להבין את הנקודה הזאת, זה לא שמישהו עכשיו עושה דווקא וכן הלאה, או שמישהו פה צועק ובגלל זה המשקיעים לא באים. המשקיעים לא באים כי הם רואים שיש פה חוסר ודאות, והם לא מבינים למה אנחנו מייצרים את החוסר ודאות לעצמנו. עכשיו, הנקודה השנייה, שאני מקווה שהתקבלה מכולם בפאנל הזה, שאנחנו על זמן שאול. יש פה, מה שגיגי אמר, את ה-flywheel, גלגל תנופה, גלגל תנופה שהוא מאבד את התנופה, כשצריך להשקיע המון אנרגיה כדי לעשות, להחזיר אותו לתנופה, וכמה שעובר זמן, האנרגיה הזאת יכול להיות שלא תהיה לנו בכלל את האנרגיה הזאת. ולכן אני לא רוצה לסיים על הנוטה הפסימי כל כך. יש הרבה דברים, יש מה לעשות. יש הרבה דברים, אני רוצה להתחבר למה שאבי חסון אמר, אנחנו צריכים לחבר את התעשייה והממשלה, ופה אני ראיתי בפירוש, ראינו את הרצון של הדרג המקצועי שאחראי על זה, אנחנו צריכים ללכת ביחד ולהתמודד בתחרות העולמית על עצם זה שיש לנו את ההייטק. אם אנחנו לא נתחרה עליו, אנחנו נהיה באותו מקום
כפי שהייתה חברת נוקיה ב-2009. חברת נוקיה הייתה היצרן הכי גדול של טלפונים סלולריים ב-2009, ב-2012 היא לא יצרה אף טלפון סלולרי כי היא יצאה מהשוק הזה. זה לקח 3 שנים, כי היא לא הבינה שהיא צריכה להתחרות על המצב הזה. אנחנו ממש לא רוצים להיות במצב הזה, ועל זה אני מקווה שאין לנו חילוקי דעות. תודה רבה לכולם.